תודה רבה לכם, דובי, וערב טוב לכם. אנחנו עם כל העדכונים, עם פרשנינו וכתבנו בשטח ובאולפן, לקראת ההצהרה המיוחדת של ראש הממשלה. בסביבתו שומרים כרגע על עמימות בנוגע לתוכן ההצהרה הזאת. האם מדובר בעדכון על פעולה התקפית של צהל או בדיווח בעניין החטופים ברצועה? אנחנו רוצים לפתוח בעדכונים שלך, רועי שרון, פרשננו לעניין הצבא. ומה שבטוח הוא, רועי, הערב ראינו תקיפה משמעותית מאוד של חיל האוויר ברצועה, אחרי גם הזרה לתושבי העוטף, לירי רקטות נרחב. כן, זה באמת המצב, זה מה שראינו. ראינו תיעודים שלא ראינו ביממות האחרונות, תיעודים שמגיעים מתוך הרצועה. אנחנו רואים עכשיו על המסך את פטריית האשן. אלה תיעודים שמעידים על תקיפות מאוד מסיביות שהיו בשעות האחרונות, 4-5 שעות האחרונות ברצועת עזה. אם גם שם מדווחים על אולי תקיפות מסוג אחר, אם נפגעים מהצד שלהם, אנחנו לא יודעים באמת אם היה שם חיסול של בכיר בחמאס או ניסיון חיסול של בכיר בחמאס, אם בכלל מדובר בניסיון חיסול או באיזה הכנה לקראת פעולה התקפית של צה"ל. ובאמת, כמו שציינת, גם תושבי הדרום, הנגב המערבי, קיבלו הודעה בהתחלה להיכנס למרחבים מוגנים, אחר כך שהם צריכים להיות בקרבת מרחבים מוגנים, שזה גם בדרך כלל מעיד או על חיסול משמעותי שאחריו, חיסול כזה שמאוד כואב לחמאס, שאחריו ראינו כבר שזה מגיע בתקיפות במתחים כבדים של חמאס, או באמת על הכנה לפעולה התקפית כלשהי, אולי כניסה קרקעית, אולי חלק מכניסה קרקעית, אולי משהו כזה שגם אז נערכים לירי מסיבי של מצד חמאס, מצד הרצועה לכיוון שטח ישראל. אנחנו לא יודעים בדקות האלה, אין לנו עדיין דיווחים רשמיים, ולכן נשאיר את זה ככה. קורה שם משהו, קרה שם משהו ברצועה, תקיפות בסדר גודל שתי מדרגות מעל כל מה שראינו ביומיים האחרונים, אבל פרטים מעבר לכך. צריך לומר שלמרות התקיפות המסיביות והתמונות הדרמטיות שיוצאות מהרצועה, עדיין היכולת הצבאית של חמאס לירי לשיגורים קרובים ורחוקים, כמובן עדיין נשמרת, אולי בהמשך גם נרחיב במנגנון הזה. נשמרת, אבל כן, גם א' נפגעה קצת, כי צהל כן הצליח גם לראות במפקדי שטח שאחראים על השיגורים האלה, וגם לפגוע בבורות שיגור. ודבר נוסף, אנחנו גם רואים שחמאס בכלל כבר עברת מחצית מהחימושים שיש לו בירי תלול מסלול, הוא כבר לוקח את השיקולים האלה, אבל באמת אלה עכשיו דיווחים שמגיעים מתוך הרצועה, ואין לנו עדיין פרטים רשמיים ומאומתים על מה שמתרחש שם. אנחנו נשארים כל הזמן עם התמונות הדרמטיות האלה, ליאור לוי, ראש התחום הפלסטיני, עוד פרטים חדשים שאתה מביא על המתקפות הנרחבות שאנחנו רואים, באמת לחץ מאוד גדול של צה"ל בתקיפות ברצועה, שיתוח של בניינים, תמונות דרמטיות, איך זה נראה משם? כן, אז בואו נדבר על התמונות שראינו כרגע שרועי דיבר עליהן. קודם כל אנחנו רואים את מערב העיר עזה, זה האזור בעצם שמותקף, כאשר מה שהותקף שם זה קומפלקס בניינים שנקרא אלטאג'. מדובר בכמה בניינים, לא רבי קומות אגב, אבל בערך 7-8 קומות. אם אני זוכר נכון, מדובר על שלושה מבנים, ועל כל הבתים שנמצאים מסביב, זה בעצם ההרס אחרי אותה תקיפה. שמי ממוקם שם בדרך יפה, כלל? יפה, אז אנחנו לא יודעים עדיין מי ממוקם שם, אני מניח שאנחנו נדע את זה בדקות הקרובות, אולי אפילו בהצהרה של ראש הממשלה, אבל זו הייתה התקיפה הכי משמעותית שהראה היום, היא הראה היום בשעות אחר הצהריים, במערב העיר עזה, אזור בעצם שהוא מרכז הפיקוד והשליטה של חמאס ברצועת עזה. ועוד פרט מעניין, לא היה כאן נועל הקש בגג על אותו קומפלקס של מבנים. הם נהרסו בו בעת בהפתעה מוחלטת, ולכן גם שימי לב, לא ראינו, אין תיעוד של התקיפה ממש מהשנייה הראשונה שהיא קורית, מה שבדרך כלל קורה כאשר עושים הקש בגג. אנחנו רואים את זה ממש כמה שניות אחרי אותה תקיפה, ואת פיצוצי המשנה או טילים נוספים ששוגרו אליה. הקומפלקס הזה, אלטאג', נהרס לחלוטין. עוד מילה אחת, כשאין הקש בגג, זה אומר שמנסים לחסל מישהו, אחרת עושים הקש בגג. כל פעם כשראינו שהיה חיסול במלחמה הזאת, לא היה לפני זה את הנועל הזה של הקש בגג.
תודה, רועי. וליאור גילי כהן, כתבתנו המדינית, אנחנו אלייך ממתינים להצהרה המיוחדת של ראש הממשלה, מנסים להבין מה עומד מאחוריה, וכמובן צומת הדרכים הקריטית הזאת, עד כמה אנחנו קרובים לעסקה של שחרור חטופים. שמענו עם את ראש ממשלת קטר, אומר, המאמצים האלה נמשכים, פריצת דרך בקרוב. נכון, אחרי פיזור האופטימיות מצד גורמים רשמיים בקטר ברמות הכי בכירות, גורם זר אומר לנו שישנן התפתחויות חיוביות, ועל כך בישראל מגיבים. מי שנגדיר אותו גורם ישראלי אומר שישראל מתקרבת לנקודה הקריטית, לקצה גבול היכולת שלה בהמתנה לעסקה לשחרור חטופים. הוא גם מסביר, היא צריכה להיות משמעותית, לא שחרור טיפין טיפין כפי שראינו עד כה, והדגש בעסקה, כך על פי מקורות, גם ישראלים וגם זרים, בשחרור נשים, ילדים וקשישים. ההצהרה הזו של ראש הממשלה נתניהו, אנחנו לא יודעים לומר מה הוא עומד למסור, אנחנו כן יודעים לומר שזה אחרי דיון קבינט המלחמה, ולמעשה מחכים כעת שהדיון הזה יסתיים, ראש הממשלה נתניהו ימסור הצהרה, ולאחר מכן יכונס הקבינט המדיני-ביטחוני. כל זה קורה כאמור בשעות מכריעות בסוגיה הזו, כשישראל מאותתת, אנחנו מתקרבים לקצה גבול היכולת שלנו מבחינת ההמתנה לעסקה שכזו. גילי, תודה. סולימן, בהמשך לדברים של גילי, אז דיון קבינט מדיני ביטחוני מורחב בשעות האחרונות, שוהים בקריה בתל אביב חברי הקבינט. ממש בהמשך, חברי קבינט המלחמה התכנסו לפורום המצומצם. מה אתה שומע? כן, תראי גילי, תראי מיכל, הקבינט, להבנתי, קבינט המלחמה עדיין מתקיים, ובעוד זמן קצר, כמו שאמרת, קבינט הרגיל. ואנחנו גם בימים האחרונים, מיכל, מנסים להבין מסביבת ראש הממשלה מדוע עד עכשיו הוא מתעכב עם הכניסה הקרקעית, גם על רקע כל הדיווחים שאנחנו רואים בתקשורת, גם הישראלית וגם הבינלאומית. ואני רוצה להראות לך על המסך הדברים שאומר לנו ביומיים האחרונים מקורב לראש הממשלה בהקשר הזה. אולי נראה על המסך מה הוא אומר בהקשר של המתנה עם הכניסה הקרקעית. הוא אומר, נתניהו משוכנע שבשלב הזה צריך להמשיך לקטוש את עזה מהאוויר, בנוסף למצור. היועצים האמריקנים שכנעו אותו שזה מה שצריך לעשות. וזה באמת מה שקורה, מיכל, כאשר היום דיווח ב-CNN שהגנרלים שנשלחו מטעם ארצות הברית כאן לישראל, מנסים לשכנע את הצוות הישראלי שצריך לחכות עם הכניסה הקרקעית, עם הכניסה הרחבת ההיקף, מה שנקרא full scale, ולעשות תקיפות אוויריות בנוסף לפשיטות של יחידות מיוחדות. ועל רקע הדבר הזה, היום אומרים לנו שרים בקבינט, מותחים ביקורת למעשה על ראש הממשלה בנימין נתניהו, והם אומרים, נתניהו נותן לאמריקאים לנהל את המלחמה כאן בישראל, זה לא יעלה על הדעת. אני מניח, מיכל, שאת הביקורת הזאת נתניהו ישמע גם במהלך הקבינט המורחב בעוד זמן כזה. סולימן, תודה. יש הרבה לחץ מדיני, לא רק מכיוון ארצות הברית, מעבר דירוש תחום החוץ, אזהרה שמתקבלת גם מכיוון צרפת, במסר לישראל די ברור, לעכב כניסה קרקעית. כן, מקרון, הנשיא מקרון שהיה כאן ונפגש עם נתניהו, מסיים ממש בשעה האחרונה ביקור במצרים, נפגש עם הסיסי. טרם עלייתו למטוס לפני שעה קלה, אומר מקרון שהוא תומך בזכותה של ישראל להגן על עצמה, כמובן מגבה את ישראל בכל הדרישה או הצורך לחסל את חמאס, אבל הוא אומר, אם מדובר על כריסה קרקעית ממוקדת, אנחנו בעד. אם מדובר בכניסה קרקעית רחבה, נרחבת, שעלולה להביא לנפגעים רבים, אני מתנגד לכך. וזה משמעותי מכיוון שברור שאין אפשרות להגיע ליעד שהציבה ישראל, חיסול היכולת הצבאית של חמאס, מבלי בעצם לעשות איזושהי פעולה רחבה בעזה. ייקח כמה שיקח, עוד יום, עוד יומיים. על זה אנחנו שומעים, אין אפשרות לעשות את זה מהאוויר בלבד, או באיזה פעולת קומנדו יחידה. וזה מתחבר למה שנראה בעולם כדאגה הולכת וגוברת מהפגיעה באזרחים בלתי מעורבים ומשבר הומניטרי בעזה. מקרון מתנגד. לזה צריך להוסיף גם למה שסולימן אמר, לדיווחים על כך שישראל בעצם הסכימה לדחות את הכניסה בשל רצון של ארצות הברית לפרוס כאן באזור מערכות הגנה אוויריות, לאור 13 תקיפות שבוצעו בימים האחרונים נגד בסיסים אמריקנים במזרח התיכון, 30 פצועים אמריקנים בתקיפות האלה, וארצות הברית שולחת מערכות הגנה כאן, לאזור, לסעודיה, לעיראק, למדינות נוספות, ועל פי הדיווחים האלה, ישראל הסכימה להמתין
עם הכניסה הקרקעית, עד אשר תשלים ארצות הברית את הפריסה הזאת בשביל להגן על כוחותיה ובסיסיה באזור. תודה רבה, מואב. עכשיו לדיווח מעניין מאוד על האימונים של מחבלי חמאס באיראן. עמיחי שטיין, אנחנו איתך כשבארצות הברית מדווחים ששבועות לפני המתקפה של השבעה באוקטובר, מאות מחבלי חמאס התאמנו שם, על אדמת איראן. נכון, זה לא אמור להפתיע אותנו שמחבלי חמאס וג'יהאד איסלאמי מתאמנים באיראן, אנחנו בהחלט מכירים את מערכת היחסים הזאת, אבל הדיווח בוול סטריט ג'ורנל מדבר על כך שבכל ספטמבר, כלומר שבועות לפני המתקפה, התאמנו באיראן כ-500 מחבלים, גם של חמאס וגם של הג'יהאד האיסלאמי, אימונים אינטנסיביים של כוח קודס האיראני, גם מפקד כוח קודס שעל פי הדיווח באותם אימונים. שוב, צריך לומר, אין שם איזשהו אקדח מהשן שזאת איראן, היא זו שהובילה את המתקפה או נתנה לאור ירוק, אבל האימונים האינטנסיביים האלה שבועות לפני המלחמה, לפני המתקפה, בהחלט עוד יותר מעדכנת הקשר האיראני למה שהיה פה לפני כמה שבועות. דובר צהל, צריך לומר, גם עולה היום מדרגה בכל הקשור לשאלה איפה איראן בכל הסיפור הזה. הוא אומר, איראן סייעה לחמאס וגם מסייעת להם כעת. שוב, גם ישראל וגם ארצות הברית בשלב זה נמנעות מלהגיד שאיראן היא זו שנתנה את ההוראה צוע למתקפה או תכננה אותה, אבל אנחנו רואים שההתבטאויות לאט לאט הולכות גם לעבר הכיוון הזה. כן, טביעות אצבע ברורות. תודה, עמיחי. אנחנו חוזרים אליכם, דוב גילר, איתי בלומנטל ואיציק זוארץ, בעמדה שלנו בעוטף עם מה שקורה בעזה בשעה זו. נכון, אם נוכל לראות את התמונות של ההרס הרב, של ההפצצות שביצע חיל האוויר היום, איתי בלומנטל, מה אנחנו יודעים לומר עכשיו שקרה שם? כן, אז אנחנו מסתכלים על עזה אחרי התקיפות של חיל האוויר בשעות הערב ואחר הצהריים, כמו מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך, ולפי התמונות הללו נראה שכל התשתיות על הקרקע פשוט קרסו פנימה, תשתיות של כביש, מדרכות, אין ספק שכנראה זה קרס לתוך חלל, כנראה מנהרות שהיו בתוך הרצועה, תקיפה שכוונה לתשתיות של מנהרות, ובגלל זה אנחנו רואים את כל ההרס הרב בתוך עזה, כאשר כל התשתיות על הקרקע פשוט צנחו פנימה לתוך אותו חלל של המנהרות. מתחבר לידיעות שהיו קודם על כך שמגיעות הן הפצצות חודרות בונקרים, על היכולות האלה של פנים תת הקרקע על ידי חיל האוויר. כן, בצהל אמרו לנו, אבל מההתחלה שיש להם יכולת גם לחדור. אני לא יודע להגיד כמה עמוק וכמה חזק, אבל פה אנחנו באמת ראינו שיש פגיעה משמעותית בתשתית של מנהרות, וזה כנראה סיבה להרס הרב מאוד בערב הזה בעזה. ואנחנו גם מקבלים בשעות האחרונות סרטון חדש שלא ראינו קודם, סרטון מהכניסה לקיבוץ בערי. כוחות צהל פועלים כנגד המחבלים שנמצאים. כן, אנחנו מדברים על כוח של שלדג, תיעוד שחושף את דובר צהל. אתם יכולים לראות את התמונות. קודם לכן, הלוחמים יורים בנהג של הרכב הפרטי הזה. נוהג רכב מחבלים. כן, הורגים אותו, והנה ראיתם את המחבלים פורקים שם, יוצאים מהרכב בורחים, והנה הלוחמים של שלדג יורים בהם ומחסלים אותם. ומיד בהמשך של התיעוד הזה, תראו את אותם לוחמים, את הלוחמים של שלדג מחלצים את התושבים שישבו שעות ארוכות בתוך המרחבים המוגנים. נזכיר, קיבוץ בערי ספג מכה קשה מאוד, 108 מהחברים בקיבוץ הזה נרצחו, והנה הלוחמים, תראו, התושבים פשוט רצים, לוקחים את הכלבים, את הציוד שלהם. אלה התמונות מהשבעה באוקטובר, תמונות דרמטיות של חילוץ התושבים הראשונים מקיבוץ בערי תחת אש. עדיין האזור הזה היה מלא במחבלים, מחבלים כל בפנים. המרחב. כן, עדיין מחבלים בפנים. עדיין מחבלים בפנים, והנה הם יוצאים, עגלות של תינוק, תינוקות על הידיים, תמונות דרמטיות. כאלה עוד לא ראינו בשבועיים וחצי האחרונים. חילוץ תושבי בערי ממש תוך כדי הלחימה, חיסול חוליית המחבלים בכניסה לבערי, ואז כניסה כדי להוציא את התושבים. אלה הם פני הדברים, מיכל, כאשר אנחנו עדיין בהמתנה לדברי ראש הממשלה. כן, שהדברים שלו צפויים בדקות הקרובות, כמובן נעביר אותם בשידור ישיר, ובינתיים נדבר איתך, אלוף במילואים גיורא איילנד, שמצטרף אלינו. שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז קודם התייחסות שלך אולי לדיווחים על איזושהי פריצת דרך, חלון הזדמנויות בשחרור החטופים, כשבעצם נוצר איזשהו מתח בין המטרות, האם קודם חטופים, מה שבעצם מעכב כניסה קרקעית, או להפך, מה עמדתך בנושא? לדעתי אין שום מתח. הנושא של החטופים יש לו דחיפות הרבה יותר גבוהה, ולכן זה קודם לכל. תכף אני אתייחס לצד, נגיד, של התמרון הצבאי.
ויש באמת, כנראה על פי הדיווחים, יש פה לחץ, אגב, הוא בעיקר של קטר, קטר מעוניינת גם למזר לעצמה נזקים תדמיתיים, וגם להראות שהיא שחקן מוביל פה בנושא, אבל כדאי פה גם לא להרים יותר מדי ציפיות, כי בסוף קטר מדברת אולי בהצלחה עם חמאס חוץ, אבל מקבלי החלטות ביחס לחטופים נמצאים בעזה, והם עם עמדה הרבה הרבה יותר קשוחה, הם לא ממהרים להשתכנע או להגמיש את הדברים. מה כן משפיע עליהם? וזו נקודה חשובה. אנחנו אמנם מתנהלים בעיקר כמובן מול חמאס ומול גורמים אחרים, אבל חייבים גם כל הזמן לנהל דיאלוג בעיקר עם האמריקאים. והדבר האפקטיבי ביותר שיוצר לחץ בעזה ומגיע גם עד כדי חמאס, זה הנושא של אין אנרגיה בעזה. אין סולר, וכתוצאה מהעניין הזה נוצרים שם קשיים הולכים וגדלים. וישראל בנושא הזה אסור לה לוותר ואסור לה למצמץ. ברור שהפלסטינאים ירו. אתה אומר דיאלוג עם האמריקאים. אתה רואה במה שקורה דיאלוג, או שאולי האמריקאים מנהלים את האירוע הזה? לא, לא, זה לא עד כדי כך. אנחנו אמנם תחת אולי מכבש אמריקאי שלא היה אף פעם, אבל בכל מקרה יש לנו גם מה להגיד, ואני חושב שהדברים האלה נעשים בינתיים בצורה תקינה. אני אומר שוב, האמריקאים מוטרדים למשל תמונות של תינוקות שימותו באינקובטורים משום שנגמר הדלק, ואם נגמר הדלק גם אין חשמל, וישראל אסור לה בעניין הזה למצמץ, משום שאם אנחנו נוותר על נושא האנרגיה, אז אנחנו נתקשה מאוד ללחוץ את חמאס. ועכשיו לגבי השאלה, למה אני חושב שאין מתח בין זה לבין הפעולה הקרקעית. פעולה קרקעית כנראה בסוף תהיה, אבל אני מעדיף שהיא תהיה על חצץ ולא בתוך סמטאות של בתים עם מלכודים. כן. במילים אחרות, חלק מהערס שאנחנו רואים אותו, כולל מהתקיפות האחרונות, זה חלק מהדברים שצריכים לעשות, ואנחנו כמדינה יש לנו וצריכה להיות לנו יותר סבלנות. וככל שיש לנו פה יותר סבלנות, גם אנחנו יודעים להגיע למנהרות מהאוויר בצורה חלקית, אבל ראינו תחילתה של הדגמה בעניין הזה, וגם כמובן להרוס כל דבר שמעל פני הקרקע, והתמרות בסופו של דבר צריך להשלים את הפעולה ולא להיות זה שמתנגש ביותר מדי כוחות של חמאס שעדיין קיימים בפועלים. אז זה השלב הבא, אתה אומר קודם חטופים, אחר כך כניסה הקרקעית. מה ההשלכות, אבל מה המחיר של המתנה, של עיכוב של התמרון הקרקעי? אני לא חושב שלעניין הזה יש איזשהו מחיר, ואנחנו צריכים לשנות דיסקט ולהבין שמדינת ישראל נכנסת למה שנקרא שגרת מלחמה, שיכולה להימשך חודשים. ולכן, היות וחמאס בכל אופן די נפגע, היכולת שלו לשגר רקטות בכלל ורקטות ארוכות טווח כנראה הולכת וקטנה, למרות מה שראינו אתמול. ולכן הייתי אומר בזהירות שמקו אשדוד באר שבע בדרום ועד קו אקו כרמיאל בצפון, כולל את האזורים האלה, המדינה צריכה להיכנס לשגרה כמעט רגילה, בתי ספר, גנים, אוניברסיטאות, וגם לפי דעתי ניתן לשחרר ממילואים חלק מאוד גדול מהכוחות כרגע, ולהחזיק אותם בכוננות של תוך 12 שעות לחזור, כאשר הנשק נמצא אצל האנשים ביד. אנחנו חייבים אורך נשימה, ואני חושב שבסופו של דבר דווקא הדרך האיטית הזאת, אבל המדודה ששומרת על לחץ מאוד כבד בעזה, היא תהיה הדרך הנכונה וגם החסכונית מבחינתנו, בוודאי בחיי האדם שלנו. כן, גיורא, רושם עלה על צחי הנגבי, מצייץ היום, תודה לקטר, מצייץ באנגלית. עכשיו, מעבר למלחמה, לקרדיט, קטר מארחת בכירי חמאס, היא מממנת את חמאס. אתה חושב שצריך להרים לקטר בעניין הזה, או דווקא לתקוף אותה? אני חושב באמצע, משום שאין ספק שכל מה שאמרת על קטר זה נכון, ואחרי המלחמה הזאת לא אנחנו נצטרך לשכנע הרבה מאוד גורמים בעולם, אגב גם קטר, גם טורקיה, לא יותר טובה ממנה, שתומכים באמצע? בחמאס. כי אנחנו, אז אני מיד אגיד, אז זה נכון שאנחנו משווים את חמאס לדאש בזוועות שהם עושים, אבל דאש בין היתר הוכרע משום ששום מדינה לא תמכה בו, בעוד שחמאס יש לו תמיכה של עיראק, של סוריה, של איראן, ואפילו של קטר ושל טורקיה. ולכן לא צריך להודות יותר מדי, הם עושים את הדברים בטח לא למעננו. ומצד שני, זה לא בדיוק הזמן כרגע להוקיע אותם, משום שמה שיותר חשוב לנו זה קודם כל לנסות לחלץ כמה שאפשר יותר מהחטופים. זה הנושא החשוב ביותר, ודאי הדחוף ביותר, בהתחשבנויות, גם מדיניות, אפשר יהיה לעשות גם אחר כך. אלוף במילואים גיורא איילנד, תודה רבה שדיברת איתנו. ערב טוב. ערב טוב. אנחנו רוצים לקבל תמונת מצב בשלב הזה גם מהצפון, מהגזרה הצפונית שלנו. רובי אמרשלג, אנחנו אליך עם עדכונים.
כן, אז במהלך היום הזה צה"ל המשיך להילחם בחוליות הנונטט וחיסל 5 חוליות של מחבלים. יחד עם זאת, ירי טילי הנונטט אל עבר מוצבי צה"ל נמשך, וגם היום כמה טילים זלגו ועברו את הרכס ונפלו כאן מאחורינו בקריית שמונה בשטח פתוח. לא היה נזק, לא היו נפגעים, אבל כן היו אזעקות. ובקריית שמונה לא נשארו כמעט תושבים. לפי נתונים שמתפרסמים היום, 19,000 מהתושבים עזבו כבר, 6,000 מהם התפנו באופן עצמאי עוד לפני שבכלל הם קיבלו הנחיה להתפנות באופן רשמי. כ-13,000 איש התפנו באמצעות מנגנוני הפינוי שעבדו מאוד מאוד לאט אל בתי מלון ובתי הערכה ברחבי הארץ. כאן בקריית שמונה נותרו כ-3,000 איש, ומיכל, חשוב לציין, לא רק כאן היישובים של קו העימות צמודי הגדר נטושים, גם בצד השני בלבנון לא נותר כמעט אף אחד מהתושבים. מי שבעיקר מאכלס את אותם יישובים אלו מחבלי חיזבאללה. תודה רבה רובי על העדכון שלך. עכשיו אנחנו אליך, רואי קייס, עם פסגת טרור בביירות, עם תיעוד שיוצא משם, מנהיגי חיזבאללה, חמאס והג'יהאד. נכון לחלוטין, פסגת טרור של נסראללה עם מספר 2 בחמאס, סאלח אל-עארורי, ומנהיג הג'יהאד האיסלאמי זיאד נחאללה. חשוב לומר, בהודעה שיוצאת מטעם חיזבאללה היום לגבי פסגת הטרור הזאת, לא נאמר מתי היא התקיימה, התקיימה בביירות, אבל הערכה הרווחת שזאת פגישה שהתקיימה אחרי תחילת המלחמה כבר. המשפט החשוב שיצא מהפגישה היום הוא כדלקמן: מנהיג חיזבאללה עדיין עם מספר 2 בחמאס ועם מנהיג הג'יהאד האיסלאמי, במה שהגורמים השונים במחנה הפרו-איראני צריכים לעשות בשלב הרגיש הזה כדי להשיג ניצחון אמיתי בעזה ובזירה הפלסטינית ולעצור את התוקפנות הישראלית, לשון הדברים. מה שעוד יותר תפס את העיניים שלי בפגישה הזאת, מיכל, הוא פסוק קוראן שהוצג מעליהם בחדר, מעל השלושה באותו חדר, לצד תמונות של המנהיגים של איראן בעבר ובהווה. הפסוק הזה אומר כדלקמן: אין הם פורצים כי איש יכול להילחם בכם, אלא רק בתוככי קריות בצורות או מעבר לחומות. הפרשנות המוסלמית הרווחת לפסוק הזה היא שהאויבים מתוך הפחד לא מסוגלים להתמודד עם צבא האסלאם פנים מול פנים, אלא רק בביצורים או מעבר לגדרות. בהקשר שלנו, המסר של חיזבאללה, חמאס והג'יהאד האסלאמי הוא שישראל לא מסוגלת להתמודד איתם פנים מול פנים, אלא רק מעבר לגדרות. רוצים לומר, לא חוששים מתמרון קרקעי. נקודה אחרונה, נסראללה, כפי שאמרנו השבוע, טרם פצע את פיו מאז תחילת המלחמה, היום שלח איגרת לאנשיו שבה הורה להם: כל מי שנהרגו במהלך הלחימה בגבול לבנון מאז תחילת המלחמה יכונו שהידים בדרכם לירושלים. תודה רבה, רואי. ועוד על הפגישה הזאת והמאמץ הקטרי לשחרור חטופים בכתבה של יואב זהבי. Regarding the progress on the hostages negotiation, it's still ongoing. ברקע הדיווחים על התקדמות במסע ומתן לשחרור חטופים נוספים המוחזקים ברצועת עזה, מסר מעורר אופטימיות הגיע היום מאחת המתווכות, קטר. I think that if we compare where we started and where we are right now, there is some progress and some breakthrough, and we will remain hopeful. עדות נוספת לתפקידה המשמעותי של קטר בהתקדמות המסע ומתן התקבל מראש המלל צחי הנגבי, שבאופן חריג הודה בפומבי לקטרים. שמח לומר שקטר הופכת לגורם חיוני ולבעלת עניין במתן פתרונות הומניטריים. המאמצים הדיפלומטיים של קטר הם חיוניים בשלב זה. נזכיר, זו אותה קטר שמארחת בשטחה את בכירי חמאס, אסמאעיל הנייה וחלד משעל, אותה קטר שקיבלה אור ירוק מישראל לממן בשני העשורים האחרונים את חמאס. Cutting water, cutting electricity was considered war crime in Ukraine, and it's not considered anything but a reaction to an attack that happened. Şimdi buradan sesleniyorum. Ey İsrail. בינתיים בעל בריתה הקרוב של קטר, נשיא טורקיה רג'פ טייפ ארדואן, נתן היום תשובה מוחצת למי שחשב שהוא, ארדואן, שינה את דרכיו ואת גישתו כלפי ישראל. חמאס bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma מג'אדלסי ורא. אנחנו בעיצומה של מערכה על קיומנו. הצבנו למלחמה שתי מטרות: לחסל את החמאס על ידי השמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות שלו, ולעשות כל דבר אפשרי להשיב את החטופים שלנו הביתה. כל אנשי החמאס הם בני מוות, מעל האדמה, מתחת לאדמה, בתוך עזה, מחוץ לעזה. יחד עם שר הביטחון גלנט, השר בני גנץ, הקבינט הביטחוני, הרמטכ"ל וראשי זרועות הביטחון, אנחנו עובדים מסביב לשעון כדי לממש את יעדי המלחמה עד לניצחון. אנחנו עושים זאת
בלי שיקולים פוליטיים. מה שעומד לנגד עינינו זה רק דבר אחד. הצלת המדינה, השגת הניצחון. אנחנו ממטירים על החמאס אש תופת. כבר חיסלנו אלפי מחבלים, וזאת רק ההתחלה. במקביל אנחנו נערכים לכניסה קרקעית. אני לא אפרט מתי, איך, כמה. אני גם לא אפרט את מכלול השיקולים שאנחנו לוקחים בחשבון, שרובם הגדול כלל לא ידוע לציבור, וכך צריך להיות. טוב שכך, כדי שנוכל לשמור על חיי חיילינו. אני רוצה להיות ברור. העיתוי של פעולת צה"ל, העיתוי נקבע פה אחד על ידי קבינט ניהול המלחמה, יחד עם הרמטכ"ל, ויחד עם הקבינט אנחנו פועלים כדי להבטיח את התנאים המיטביים ללוחמנו לפעולות הבאות. כשניכנס לעזה, ובהמשך הלחימה, אנחנו נגבה את מלוא המחיר מהמרצחים הללו, מבצע הזוועות המחרידות של חמאס דאעש. אני קורא שוב לאוכלוסייה הבלתי מעורבת בעזה, תתפנו לדרום הרצועה. אזרחי ישראל, גם תוך סערת הקרב, איננו שוכחים לרגע את הכאב העצום של האובדן של למעלה מ-1,400 אחינו ואחיותינו, שנטבחו בדם קר ושנפלו בקרבות גבורה מול מפלצות הטרף שקמו עלינו לכלותנו. גדיעת חייהם היא כמו מטר חצים לליבנו. נפש האומה שותתת דם. הממשלה תקבע ימי אבל לאומי לאסון הנורא. לוחם גולני דביר לישה נפל בשמחת תורה על הגנת יישובי עוטף עזה. אמו נאוה לישה ספדה לו כשנטמן באדמת הר הרצל ואמרה, מכאבי המלחמה הזו ניוולד מחדש כעם. אין אמירה נכונה יותר. אני מרכין את ראשי בפני כל המשפחות שחורבן נורא פקד אותם. אני יודע שחייהם לעולם לא יהיו אותו הדבר. אני שולח להם מעומק ליבו של העם כולו חיבוק אוהב ומנחם. שרי הממשלה פועלים כדי להושיט יד מסייעת לכל מי שזקוק לכך. פינינו רבבות אזרחים מיישובי קו העימות, פינינו אותם לבתי מלון, למתחמי אירוח, למקומות אחרים, במימון מלא של המדינה. משרדי הממשלה מגבשים עכשיו תוכניות להמשך סיוע נרחב לכלל אזרחי המדינה, בדיוק כפי שעשינו בקורונה. אנחנו לא נשאיר אף אחד מאחור, ושר האוצר ירחיב על כך בהקדם. נקים מאפר את היישובים והקיבוצים, נשקם את הקהילות שנפגעו. מאז תחילת המלחמה הקמנו 600 כיתות כוננות חדשות, גם עם משלוחי נשק רבים שאנחנו מביאים מחול, ונוסיף עוד כוחות למאמץ הזה. אנחנו מעודדים אזרחים ועוזרים לאזרחים להתחמש בנשק אישי להגנה, עושים זאת בצורה מבוקרת. אנחנו מגייסים את תמיכתם של מנהיגים בעולם להמשך המערכה. רבים מהם מבינים היום את מה שאנחנו חוזרים ואומרים להם מאז 2014. חמאס זה דאעש, ודאעש זה חמאס. אני אומר להם שהמלחמה שלנו בחמאס היא גם המלחמה שלהם. המלחמה שלנו בחמאס היא מבחן לאנושות כולה. זהו מאבק בין ציר הרשע של איראן, חיזבאללה וחמאס, לבין ציר החופש והקדמה. אנחנו בני האור, הם בני החושך, והאור ינצח את החושך. אזרחי ישראל, השבעה באוקטובר היה יום שחור בתולדותינו. נברר עד תום מה קרה בגבול הדרום ובעוטף עזה. המחדל הזה ייבדק עד תום. כולם יצטרכו לתת תשובות, גם אני. אבל כל זה יקרה רק אחרי המלחמה. כראש הממשלה אני אחראי על הבטחת עתידה של המדינה. וכעת תפקידי הוא להנהיג את מדינת ישראל והעם לניצחון מוחץ על אויבינו. כעת הזמן לאחד כוחות למען מטרה אחת, להסתער קדימה,
לניצחון, בכוחות משותפים, באמונה עמוקה בצדקתנו, באמונה עמוקה בנצח ישראל, נגשים את נבואת ישעיהו. לא ישמע עוד חמאס בארצך, שוד ושבר בגבולייך, וקראת ישועה חומותייך, ושעריך תהילה. יחד נילחם, יחד ננצח. אוקיי, אלו הדברים של ראש הממשלה. צריך לומר, חיכינו להצהרה דרמטית, קיבלנו הצהרה מאוד לא דרמטית, זה קורה כבר בפעם השנייה. ראש הממשלה כן אומר היום, כולנו נצטרך לתת תשובות, גם אני, אבל לא עכשיו. ובעצם ראש הממשלה גילי כהן מתחמק עדיין בשאלת האחריות. כן, זה אולי נאום שהיינו צריכים לשמוע לפני שבועיים או שלושה שבועות עם ימי המלחמה הראשונים. בשורה התחתונה, הכותרת המרכזית פה, כולם יצטרכו לתת תשובות, גם אני, אבל אחרי המלחמה. ואחרי המלחמה, אומר ראש הממשלה בעצמו, תכלול גם חלק של כניסה קרקעית. קרי, זה הולך לקחת עוד הרבה מאוד זמן עד שנשמע תשובות גם מראש הממשלה נתניהו. בשורה התחתונה, אין פה הרבה דברים חדשים שלמדנו כציבור ישראלי על הדברים שמתרחשים בשעה זו. והדרמטיות וההודעה ברגע האחרון על ההצהרה. כן, כל הבינדאפ הזה שלפני והתדרוכים. זו המדיניות של לשכת ראש הממשלה מאז החל המבצע, המלחמה. בשורה התחתונה נתניהו אומר, בשש אחרי המלחמה נספק תשובות. אני אגיד לך מה עוד למדנו מהנאום. כשאומר ראש הממשלה, אנחנו נקים מאפר את תושבי העוטף ואנחנו נשקם, הוא בטוח שהוא זה שיציל את המערכת וישקם ויתקן את כל מה שנכשל. אני רק יכול להזכיר את מה שאמר נתניהו ב-2006 לאולמרט, אלך שנכשלו, הם לא אלה שיכולים לתקן. כנראה שנתניהו כרגע חושב אחרת. תודה רואים, מואב ורדי. עוד אומר נתניהו כמובן גם נותן קרדיט לרמטכ"ל ולשר הביטחון במעמד הזה, ואומר לא יהיו כאן שיקולים פוליטיים, אבל אני באמת שואלת, מה בכל זאת הצדיק הצהרה כזאת, בשעה כזאת, בפריים טיים? תראי, טוב שראש הממשלה מוסר איזושהי הודעה לציבור ולא נעלם לגמרי מהופעה פומבית, אבל צריך לומר, עד היום אנחנו כבר כמעט שלושה שבועות, מקרבים שלושה שבועות מפתיחת המערכה הזאת, אף לא פעם אחת נתניהו ענה לציבור, או פתח את ההצהרות האלה לאיזה שהן שאלות או דיאלוג עם הציבור, באמצעות שאלות של עיתונאים, הצהרות חד צדדיות, מרביתם, כמעט כולם, גם לבד, בלי הצהרות נוספות של שותפיו לניהול המערכה. הוא אומר, קודם כל, הוא אומר, כל ההחלטות התקבלו פה אחד, לא היה מחלוקת. הוא רומז לדיווחים על כך שיש לכאורה מחלוקת עם הצבא או משבר אמון. הוא אומר הכל פה אחד. אז זאת אומרת, הוא אומר, אני לא בולם שום דבר שאחרים מציגים. הוא אומר, יש שיקולים שהציבור לא מכיר עדיין, וטוב לגבי הדחייה, הוא אומר, יש שיקולים שהציבור לא מכיר. אגב, הוא אומר, זה יכול להיות שהוא צודק. ומעל הכל, הוא לא מביא איזה בשורה חדשה. הוא לא מדבר על מה המחיר שישראל, אם ישראל בכלל מוכנה לשלם מחיר תמורת החזרת החטופים בחיים. הוא לא מדבר על פרק הזמן שנידרש, הוא לא אומר מה המשמעויות שעלולות להיות בעורף, הוא לא מדבר בכלל על המדיניות שלו מעבר ליעד, שהוא קצת סיסמה, נחריט את חמאס, ובסופו של דבר הוא לא נותן שום דבר גם במובן של האחריות. הוא אומר, כולם יצטרכו לתת תשובות, גם אני, אבל התשובה שלו יכולה להיות, הצבא אשם, הצבא אחראי, לא התריעו בזמן, לא אמרו לי כלום, וכן הלאה. זאת אומרת, זה שאומר שהוא ייתן תשובות עדיין לא אומר, כמו שאמרו חלק מראשי מערכת הביטחון. אגב, זה לא פותר מאחריות. לא ידעתי, לא פותר מאחריות. גם מבחינה חוקית. אני הייתי אחראי, ואני נושא באחריות גם לדברים שקרו. נראה לי שמעל הכל, מיכל, הדבר הבולט ביותר זה שנתניהו מסרב לנהל איזשהו דיאלוג מן הציבור, לעמוד מול שאלות של הציבור באמצעות שאלות של עיתונאים. הכל חד צדדי, הצהרה ללא נוכחות עיתונאים. תודה, מואב. מיכאל שמש, מה אתה לוקח מהדברים של נתניהו? תראה, אז שני דברים מאוד משמעותיים. דבר ראשון, ההתייחסות של נתניהו אחרי יותר משבוע שמתנהלים ממש קמפיינים בסביבתו בעניין הזה של הכניסה הקרקעית. כן תהיה כניסה קרקעית, לא תהיה כניסה, מתי תהיה כניסה קרקעית לרצועת עזה. אז נתניהו אומר, אנחנו פועלים בעניין הזה מול הרמטכ"ל, אבל הוא גם משחרר איזושהי אמירה לא ברורה לאוויר, ואומר, יש שיקולים שהציבור לא מכיר ולא יודע עליהם, ואנחנו יודעים הרבה מאוד דיווחים, גם בתקשורת הזרה. נתניהו רומז שיש עוד דברים שכנראה אזרחי ישראל לא יודעים עליהם, ולגבי עניין לקיחת האחריות, בסוף, בשורה התחתונה, נתניהו מנסה להגיד, אני ברור שאני חלק מהמערכת פה, אני אענה על שאלות בסוף המלחמה, אבל כשמדברים על אשמה או על דברים מהסוג הזה,
עדיף שתתרחקו ממני בעניין הזה, וצריך להגיד, גם על הנוסח הזה, הדל והרזה ששמענו מבנימין נתניהו, התנהל ויכוח בתוך לשכת ראש הממשלה בין היועצים לאורך השבועות האחרונים. מה שמענו הערב, זאת כנראה התוצאה. תודה, מיכאל. רועי שרון, עוד בעניין העיכוב בכניסה הקרקעית, אומר בפירוש ראש הממשלה עכשיו, תהיה, אבל לא עכשיו. מה אפשר להבין על זה לגבי לוח הזמנים? שתהיה, אבל לא עכשיו, וגם השאלה איזה תהיה, אם תהיה כניסה all-in, מתוכננת עם הרבה מאוד חיילים ואוגדות וחטיבות, או כניסה שיכולה להיות, גם ראינו כניסה מהסוג של צוק איתן, שהייתה כניסה מוגבלת עד לנקודה בערך קילומטר, אז זה היה כדי לפתור את המנהרות, עכשיו יכול להיות שיהיו לה יעדים אחרים. וכמו שאנחנו מדווחים ומדווחים בימים האחרונים, גם הסיפור של החטופים שעומד על הפרק, גם הוא עוצר כרגע, הוא מעכב את הכניסה. יש לזה איזה דדליין כלשהו, אבל בינתיים מנסים למצות את הסיכוי. וגם הפרסום בוול סטריט ג'ורנל על כך שהאמריקנים ביקשו קודם כל לפרוס מערכות הגנה על הכוחות שלהם במזרח התיכון, לפני שמתקדמים בשלב הבא של המלחמה. כרגע מחכים, אבל אמר במפורש ראש הממשלה, כן, תהיה כניסה קרקעית לרצועת עזה, וזה הבנה בין הדרג המדיני לדרג הצבאי. על זה יש הסכמה פה אחד. לא אומר גם מה קודם למה. בלי להיכנס קרקעית לרצועת עזה, אי אפשר להכריע את החמאס. כשזאת מטרת המבצע שהיום שוב חזר עליה ראש הממשלה, למוטט את היכולות הצבאיות של חמאס. ולא אומר מה יהיה ביום שאחרי. כלומר, אסטרטגית ישראל אומרת, אוקיי, משמידים את חמאס, נכנסים פנימה, לא החלטנו מה קורה ביום שאחרי. זה תלוי איך זה יסתיים. כן. ואז יקבלו את ההחלטות, מה רוצים הלאה. תודה רבה, רועי רובי אמרשלג. אנחנו חוזרים אליך בגבול הצפון. בשעה זו צהל תוקף בלבנון. נכון, ככל הנראה תקיפה עוצמתית מאוד של חיל אוויר. בדקות האחרונות ראינו כאן הבזקים בשמיים, מה שנראה היה כמו שיגור של טילים. במקביל שמענו גם פיצוץ גדול, ויש דיווחים בדרום לבנון על פיצוצים באחת העיירות סמוך ל... אזור דובה, ויראון, באזור שלנו, פחות או יותר הגזרה המרכזית. אנחנו עדיין לא יודעים לדווח מה בדיוק הותקף שם, ומה הרקע, האם זו חוליה נוספת שעמדה לשגר משהו, או שתשתית נוספת של חיזבאללה שצהל מטפל בה בימים האחרונים. רובי, תודה רבה. מסוריה ועד עזה, ליל קרב בג'נין וחיסולים מהאוויר של חוליות טרור ובחירי חמאס, צהל בתקיפות עוצמתיות היום כאמור בכל החזיתות, ולראשונה שיגורים היום גם לכיוון אילת. כרמל דנגור כתבתנו עם סיכום היום הזה. היום ה-19 למלחמה. בזמן שהכניסה הקרקעית עדיין מתעכבת, צהל שוב תוקף בארבע חזיתות. בעזה, בשעות האחרונות, גל נוסף של תקיפות נרחבות וכתישה מהאוויר. אנחנו في المخيم تفاجأنا عند الساعة الثانية عشر والنصف مساء بقصف الاحتلال الإسرائيلي طائرات الاحتلال الحرب الإسرائيلي مخبز المغازي الجديد وهو المخبز الوحيد في مخيم المغازي الذي يعني يقصده آلاف المواطنين بشكل يومي الاحتلال الإسرائيلي أثبت باستهداف يعني هذا المخبز أنه عاجز عن تحقيق أي من الأهداف التي انطلقت من أجلها العملية العسكرية في قطاع غزة. עוד מפקד בזרוע הצבאית של חמאס חוסל, הפעם מדובר במי שמופקד על גזרה צפון חאן יונס. כוחות צהל חיסלו את מפקד גדוד גזרה צפון חאן יונס של חמאס, תייסיר מובשר. מובשר שימש בעברו מפקד הכוח הימי של החמאס, הוביל הרבה מאוד פיגועים, הפקד כמפקד מרכזי במרחב חאן יונס. מול חופי זיקים חוסלו אמש שני מחבלים שניסו לחדור לישראל דרך הים. ובינתיים חמאס הגדיל היום את טווח הירי הרקטי עם שיגורים לכרמל בצפון ולעבר אילת בדרום. בגבול לבנון נמשכת הלחימה המוגבלת כרגע. חיזבאללה ממשיך לראות רקטות וטילי נונטט לעבר ישראל, וצהל ממשיך לסכל חוליות מחבלים. ארגון הטרור דיווח עד כה על 43 הרוגים משורותיו. בסוריה דווח שישראל הפציצה את שדה התעופה הבינלאומי בחלב, בפעם הרביעית מאז תחילת המלחמה, שעות אחרי שני שיגורים מסוריה לעבר ישראל. תקיפה מהאוויר נרשמה הלילה גם בגזרת ג'נין, כשמלה צבאי מסוג זיק חיסל לפחות ארבעה מחבלים שירו על כוחותינו במהלך מעצר מבוקשים. גילי כהן, חוזרים אלייך עם מה שצפוי בקבינט עכשיו. כן, בעצם אחרי אותה הצהרה של נתניהו צפוי להתחיל ממש בדקות הקרובות הקבינט המדיני-ביטחוני, זה הקבינט המורחב
יש כמה דברים שאני מבינה שאמורים לעלות, בין היתר עדכונים על המגעים שמתקיימים בעניין החטופים. אני לא יודעת לומר האם תהיה בסופו של דבר הצבעה בקבינט על החלטות שצריכות להתקבל בישראל, בין היתר אותה קציבת לוחות זמנים שכבר ישראל הוטטה שהיא הולכת ומאבדת סבלנות בהמתנה לעסקה משמעותית שכזו, אבל בשורה התחתונה שרי הקבינט התכנסו היום אחרי, הפעם האחרונה שהם כונסו הייתה ביום חמישי כמדומני, אחרי כמה ימים ארוכים שלא כונס הקבינט המורחב, ידונו גם בהמשך המערכה, היום אמר ראש הממשלה נתניהו נערכים לכניסה קרקעית, הקבינט בסופו של דבר הוא זה שצריך להצביע אחרי שהסמיך את נתניהו ואת שר הביטחון לקבל החלטות. תודה רבה גלי. גם בסיסים אמריקנים נמצאים על הכוונת ואנחנו למרכז הנתונים שלנו בדסק החדשות, עמיחי שטיין, אתה נמצא שם. נכון, אז בשבוע האחרון יש מלחמה לא רק בעזה ובלבנון, ישראל מול חמאס וחיזבאללה, אלא יש מלחמה גם בעיראק ובסוריה. מה שאנחנו רואים בשבוע האחרון זה בסיסים אמריקנים, גם בסוריה וגם בעיראק, שנמצאים תחת מתקפה של המיליציות השיעיות, מיליציות שנתמכות בידי איראן. אנחנו מדברים על יותר מ-10 מתקפות כאלה בשבוע האחרון, יותר מ-20 פצועים. ואיך המתקפות האלה נעשות? בשני דרכים. קודם כל, באמצעות טילים ומרגמות שהמיליציות האלה יורות לעבר הבסיסים, אבל גם באמצעות כתב"מים מתאבדים, כמו שאנחנו רואים כאן בתמונה. האיראנים לא צריכים איזשהו תירוץ להילחם בארצות הברית, אבל במקרה הזה הם אומרים שיש להם. בוא נשמע את הדברים שאומר היום המנהיג העליון של איראן, חמינאי, לפני קהל. אמריקה שריק ג'ורם קטעי ג'נויית קורונה. אני תו אין ג'נויית دست آمریکا تا مرفق در خون مظلومان و کودکان و بیماران و زنها و اینا. אז חמינאי אומר, אנחנו רואים את הדיווחים על כך שקצינים אמריקנים יושבים עם הקצינים הישראלים, דנים איתם בתוכניות המבצעיות בעזה, ומבחינתנו ישראל וארצות הברית זה גוף אחד שתוקף בעזה. האמריקנים כמובן שומעים את האיומים האלה ונערכים לאפשרות שיתקפו אותם. והם שולחים למעט אמצעי הרתעה לכאן לאזור. אנחנו מדברים קודם כל על שתי נוסעות מטוסים שנמצאות כבר בים התיכון, וגם אלפי חיילי מרינס וחיילים נוספים שנמצאים כבר במזרח התיכון, ויש גם אלפי חיילים נוספים שמעמידים אותם בכוננות למקרה שהם יצטרכו להיכנס לזירת הלחימה המזרח תיכונית, וגם עשרות מטוסי קרב. מדובר על מטוסי הקרב הכי מתקדמים שיש, F-15, F-16, F-35, באמת המטוסים הכי מתקדמים. שוב, דיברנו כל הזמן שזה נועד להרתיע את חיזבאללה ואיראן מפני כניסה למערכה עם ישראל, אבל גם האמריקנים צריכים את ההגנה הזאת ואת ההתקפה הזאת כדי להגן על הבסיסים שלהם. ומתי הם אולי יתקפו חזרה? בואו נשמע דברים שאומר אתמול דובר הפנטגון. We always reserve the right to defend ourselves and we will never hesitate to take action when needed to protect our forces and our interests overseas. אז דובר הפנטגון אומר, נתקוף כשנרגיש שאנחנו צריכים לתקוף, ובינתיים הם מביאים לכאן יותר ויותר מערכות הגנה נגד טילים. והמערכות הגנה האלה, האמריקנים שמים אותם בלא מעט בסיסים ברחבי המזרח התיכון. יש להם, צריך לומר, כמה עשרות בסיסים כאלה, לדוגמה בבחריין, בקווייט, באיחוד האמירויות. יש להם לא מעט בסיסים וכמובן לא מעט חיילים אמריקנים בערב הסעודית, אבל המערכות האלה לא רק מגנות על ארצות הברית אלא גם על ישראל, כי אם ניקח לדוגמה את השיגור של הטילים מתימן לכיוון ישראל בשבוע שעבר, מה שהראית את הטילים והכתב"מים האלה זה מערכות שהותקנו על משחטת אמריקנית שהייתה בים האדום, וגם מערכות שהיו בערב הסעודית. כלומר, המערכות האלה לא רק אמורים להגן על האמריקנים אלא גם מגנים באופן אקטיבי על ישראל מפני טילים שהגיעו אליי מזירות נוספות. תודה רבה, עמיחי. עכשיו לסיפור הזה, רב סמל אופק רוסו, לוחם וחובש בשייטת 13, נפל בקרב הקשה בבארי בזמן שטיפל בפצועים שעליהם הגן בגופו. היום סולן התקווה 6, הלהקה שאהובה עליו הגיעה לבית המשפחה, לשיר להם את השיר שאופק הכי אהב, לחזור הביתה. נטלי מתוקו הייתה שם. למצוא את הרגע שלי לברוח, לנסוע יום יומיים לעבר טעים במוח. בערך שעה לפני שהוא נהרג, שאלתי אותו אם הם סיימו את הפעילות להיום. הוא אמר לו, אנחנו פה, הוא אמר לי, לך לישון. ביום למחרת השארתי לו הודעות ש...
אני מאוד רוצה לשמוע, שיתקשר אליי מיד שיוכל. כתבתי לו בסוף שעוברים על הימים קשים מאוד, שאין דבר שאני רוצה יותר מה שישמע אותו, שהוא עבר את הימים האלה והוא בטוב, פיזית ונפשית. וזה היה ביום שלישי, ויום למחרת, ביום רביעי לפנות בוקר, ב-3:40, צלצל הפעמון. אבל אחי, אני אוהב לחזור הביתה. השיר הזה ליווה את משפחת רוסו בכל פעם שאספו את אופק מהבסיס. היום הם שמעו אותו בלעדיו. לפשוט מעלי את החיים. זה אחד השירים שהוא מאוד מאוד אהב, וזה גם מאוד מאוד, המילים שם אחת אחת באמת מדברות עליו, זה השיר שלך, לחזור הביתה. וואו, מוזיקה. הוא מאוד אהב מוזיקה, כן, אבל... יש שירים שתמיד זה יהיה הוא, אז זה ילווה אותנו לעד. הוא היה מאוד מאוד שמח להיות פה עכשיו. אופק רוסו, זיכרונו לברכה, הלוחם בקומנדו הימי, נהרג בגיל 21, 5 ימים בלבד לאחר יום ההולדת שלו. כתבנו לו את המכתבי יום הולדת שאנחנו בדרך כלל נוהגים לכתוב. איך אמרנו לו כמה אנחנו אוהבים אותו. אני חושבת שהוא קרא את המכתב בסופו של דבר כשהוא חזר לבסיס. אני זוכרת שהוא כתב לי... מרגשת אותי, אני אוהב אותך עד הירח. ואני יודעת שביום הולדת הקרוב שלי אני כבר לא אקבל ממנו מכתב. באותה שבת, אופק עם לוחמי קומנדו נוספים הוזעקו ליישובי העוטף. בעיצומן של הקרבות בקיבוץ בערי, אופק, שהיה גם חובש, סייע לחייל שנפצע אנושות. תחת אש הוא טיפל בלוחם הפצוע, צרור עיריות פגע בו, והוא נהרג במקום. גם אם זה היה קורה שוב והוא היה באותה סיטואציה בדיוק, הוא היה יודע שהוא יקריב את חייו, אבל הוא יעזור ויציל מישהו אחר, הוא היה עושה את אותו דבר. אין שום ספק, אבל אני יכול להגיד את זה שזה לדעתי, ואני יכול להגיד את זה באחריות שזאת היחידה הזאת. כל אחד ואחד מהאנשים האלה היה עושה אותו דבר. כל אחד ואחד מהאנשים האלה היה מקריב את חייו בסיטואציה הזאת. זה לא מקל על הכאב. הלוואי והסיטואציה הייתה אחרת, הלוואי ולא הייתה סיטואציה. אבל זה היה אופק. מיד ששמע על סיפורו של אופק ועל אהבתו לשירים שלו, עמרי גליקמן, סולן הלהקה, הגיע לבית המשפחה לשיר להם ולחבריו. אני מרגיש שאני בחוב גדול כלפי כל האנשים האלה, וזה בטח אופק, הוא אחד מהם, בסוף כולנו. הם שומרים עלינו ונתן את החיים שלו בשביל בשביל כל אחד מאיתנו בסוף, בשביל הבית שלנו. תן לי להניח את הראש דקה. עוד לא הסתכלנו בדברים שלו, בארון שלו, בטלפון שלו, אנחנו ממש עדיין לא מסוגלים. הייתי אומרת לו עוד הרבה פעמים שאני אוהבת אותו אם הייתי יכולה. ואני מאוד מתגעגעת אליו. בסופו של דבר, עם כל הכאב המאוד מאוד גדול, ממצה את מה שאופק רצה לעשות. אופק רצה ללחום ביחידה, באחת מהיחידות המובחרות העליות, ולהילחם על המדינה. ואף אחד לא מצליח להשכיח את הצרות, אנחנו אנשים פשוטים, עם בעיות גדולות, אז חייבים להתנתק. חוזרים לשטח לעדכונים עד אז גרינברג, את הערב בזיקים, תקיפות נרחבות ברצועה עכשיו ודי פיצוצים שנשמעים גם במקום שבו את נמצאת.
נכון, ערב טוב מיכל, בהחלט אנחנו שומעים כאן בדקות האחרונות את ירי הטנקים לעבר הרצועה, הולכים וחוזרים שוב בדקות האחרונות עוד ועוד תקיפות באמצעות טנקים שאנחנו שומעים כאן, גם כאמור את מטוסי הקרב כאן שחגים מעלינו באזור הרצועה, ואתמול מיכל כאן בזיקים סוכלה אחת מניסיונות החדירה, אפשר לומר הגדולה ביותר מאז השבעה באוקטובר, לא מעט מחבלים חוסלו כאן באזור החוף בזיקים טרם נכנסו אל היישובים כאן, צוללנים של חמאס, ובזמן החדירה הזאת שסוכלה כאמור, אחת מתושבות של זיקים מקבלת שלוש שיחות טלפון בשמונה וחצי בערב, על הקו בערבית ממספר קטרי, מדברים עליה בערבית, מאיימים עליה ואומרים לה, אנחנו עכשיו בזיקים ליד הבית שלכם, תעזבו את הבית, השתלטנו כאן על בסיס באזור, אנחנו מתענים, ממליצים לכם לעזוב את הבית, שלוש שיחות כזאת כאלו שמקבלת תושבת היישוב. השיחות האלה וכאמור גם מספר הטלפון הועברו לגורמים הרלוונטיים. ואיתנו עכשיו מיכל אמנון זיו, הקב"ט של המועצה האזורית חוף אשקלון. שלום אמנון. שלום, ערב טוב. אתמול אנחנו ראינו כאן באמת סוכל ניסיון חדירה מהגדולים שהיו כאן מאז השבעה באוקטובר. קודם כל תתאר לי את הרגעים שלכם, את השעות הארוכות כאן, בזמן שמחפשים אחריהם. אנחנו שעות הערב אתמול קיבלנו את ההודעה על החדירה. כמובן שנערכנו עם מי שיש ביישובים, בתאום עם צהל. צהל נמצא ביישובים, צהל חזק פה עכשיו ביישובים. וחזק מאוד בקו ההגנה, מוכן לכל הפתעה אפשרית. אבל איך אתם מבחינתכם בתוך היישוב? בתוך היישוב נמצאים פה כיתות הכוננות של היישוב, הרבש"צים שנמצאים פה, שהרבש"צים הם הגיבורים של המערכה הזאת ביחד עם כיתות הכוננות, ואנחנו הקב"טים. אבל בסוף נערכים בהגנה על היישוב, מבינים שצהל הוא קו אחד קדימה, ואם יקרה משהו, יודעים לטפל את זה ביחד עם כוחות צהל שנמצאים בתוך היישובים איתנו יחד. תודה רבה, אמנון. כן, מיכל, אנחנו עכשיו נשוב אלייך. תודה רבה לכם, הדס. העיר אופקים הפכה לגיהנום במתקפת הפתע, עשרות הרוגים ובני ערובה. עכשיו התושבים שפונו לבתי מלון התבשרו שימי ההפוגה הסתיימו, והם צריכים לפנות את החדרים שלהם ולשוב לבתים. דנה הרקצי, הם מספרים, הופקרנו בשבעה באוקטובר, ואנחנו מופקרים שוב עכשיו. את רוצה שאני אשים אותך באמבטיה, להירגע? כן. באותה שבת שחורה שגבתה את חייהם של 40 תושבי אופקים, כרוז לא הגיע אל השכונה של רחל גולדפרב, הם יחידנית לשמונה ילדים מהחברה החרדית. הבן שלי יצא מהבית, ואחרי חצי שעה חזר בריצה מטורפת הביתה, מבועל כולו, אומר שהוא ראה גופות על הרצפה, על הכבישים. אבל בעצם לא ידענו מה קורה. עד מוצאי שבת לא ידענו שום דבר מה קורה. אחרי תחנונים הצליחה רחל להיכנס לרשימת המפונים למלון מהעיר, אבל רק לשבוע בלבד, וזה רק כי שניים מילדיה עם צרכים מיוחדים. עיריית אופקים הודיעה לנו שאם אנחנו מתכננים להישאר או למרוד ולהישאר בחדרים, זה על אחריותנו וכספנו בלבד. אנחנו לא קייטנה, אנחנו צריכים לחזור הביתה, יש עוד אנשים שצריכים לצאת להפוגה. מכל תושבי הדרום מגיעות תלונות על אי סדר בפינוי תושבים למלונות, או מלונות שדורשים לפנות תושבים כי לא קיבלו תשלום מהמדינה. אנחנו נבוא להפגין בירושלים, כל אלה במלונות, בגלל שאתם מזניחים אותנו. אבל העיר אופקים יש מדיניות אחרת בפינוי תושבים, סבבי הפוגה לשבוע בלבד, וגם זה בהרבה מן המקרים בחסדי תרומות. בגלל שאנחנו לא ממש בעוטף, לא בדיוק לקילומטרים, טיפה יותר, אז לא פינו אותנו ולא לא מתקשרים אלינו, לא מדברים איתנו, לא עושים כלום למעננו. תושבי אופקים זועמים על ראש העיר שאינו מדבר לציבור או נלחם בעבורה מול הממשלה, למרות שהוא חבר בליכוד. והרגע היחיד שבו נראה בציבור הוא סרטון ביום השני ללחימה עם מירי רגב, שבו פעלו לתליית דגלים ברחבי העיר. ממחר בבוקר, חברת נתיבי ישראל תציף את כל פשעי ישראל בדגלי כחול לבן. 19 ימים ללחימה, ורק היום נפגש ראש העיר דנינו עם שר האוצר סמוטריץ', שהבטיח פיצוי מלא לתושבי העיר. קיבלנו החלטה להכניס את אופקים עכשיו, להשוות לה את התנאים למה שמקבלים תושבי עוטף עזה.
זה עדיין אינו נותן מענה מיידי למה שקורה כרגע בעיר אופקים, שבניגוד לשכניהם מסדרות אינם מפונים ומרביתם בלי ממד. יש לי ילד שהוא עם חרדות מאוד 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 קשות, הוא עם טיפול תרופתי בדבר הזה, אין לו מסגרת עכשיו, אין לו שום שגרה, והוא כל היום צרח שהוא לא מוכן לחזור הביתה. בעירייה טוענים כי כרגע אין החלטה של צהל לפינוי העיר, לכן הרשות מוציאה מיוזמתה סבבים של הפוגה לתושבי העיר. זה כמובן אינו מספק את מי שמרגיש ששוב הופקר בשעת הלחימה. אוקיי, אנחנו רואים עכשיו את ההכנות האחרונות לקראת כניסתו של דובר צהל, תת-אלוף דניאל אגרי, שמיד ידבר. אנחנו נביא את הדברים שלו בשידור חי עד ש... הנה, מגיע. בתזמון מצוין. נשמע את הדברים. ערב טוב. אנחנו ביממה ה-19 למלחמה. אנחנו ממשיכים לתקוף בעזה. היום תקפנו בעיר עזה, תקפנו תשתיות טרור, תקפנו תשתיות טרור בבניינים, ותקפנו תשתיות טרור מתחת לקרקע. אנחנו נמשיך לתקוף בעזה על מנת להשיג את מטרות המלחמה. כל תקיפה כזאת הולכת ומחזקת אותנו ומשפרת את מצבנו לקראת השלבים הבאים במלחמה. כוחות צהל פרוסים באופן נרחב מסביב לרצועת עזה, ערוכים גם בהגנה וגם בהתקפה וגם נערכים לשלבים הבאים במלחמה. בגבול הצפון חיסלנו היום מספר חוליות מחבלים. בכל מקום שאנחנו רואים חוליית מחבלים בדרכה לבצע ירי לעבר שטח מדינת ישראל, לעבר כוח צהל, אנחנו תוקפים אותם. זה קורה כל יום, כל הזמן, וכך ימשיך להיות. מי שישלח מולנו חוליות ישלם מחיר כבד מאוד. באשר לעורף בעוטף עזה, ההנחיות התגוננות הן ללא שינוי, שהייה בסמוך למרחב מוגן. פיקוד העורף מעדכן כל יום את ההנחיות, חייבים להישמע על ההנחיות, לא להיכנס לשעננות. אנחנו מעריכים שעוד נראה ירי רקטי למקומות שונים ברחבי הארץ, ולכן הקפדה על ההנחיות, הקשבה על ההנחיות, מאפשרת לכולנו לממש שגרה בצל המלחמה, וזה דבר חשוב מאוד לציבור ולנו שאתם תעשו. אני רוצה לעדכן על תמונת המצב של החללים והחטופים. עד כה נמסרה הודעה למשפחותיהן של 309 חללי צה"ל ו-222 חטופים. אנחנו נמשיך ללוות את המשפחות השכולות כל הזמן, ליבנו איתכם תמיד. המאמץ הלאומי להשבת החטופים הוא בעדיפות עליונה, ואנחנו נמשיך לעשות כל מה שצריך. מאמץ אזרחי, מאמץ מבצעי, מאמץ מודיעיני, זה עבורנו מאמץ עליון בעדיפות עליונה, ובכל דבר שיעלה בידינו מידע נעדכן את המשפחות. המלחמה הזאת תהיה ארוכה, ובכדי לעמוד במטרות המלחמה נדרש חוסן, נדרש אמון, נדרשת סבלנות. אנחנו נחזור ונעדכן אתכם כאן בהתקדמות על מנת לעמוד במטרות המלחמה, שהם השמדת חמאס, ההנהגה, תשתיות, הטרור שלו והחזרת החטופים הביתה כמאמץ עליון. אני אענה על שאלות. תת-אלוף אגרי, ראינו את דיברת על התת-קרקע, ראינו את קריסת הכבישים בעזה היום. האם אתה יכול לומר, האם מדובר בניסיון חיסול, מוצלח או כושל? וגם אולי התייחסות שלך לדברים של נשיא טורקיה ארדואן היום שאומר חמאס הוא לא ארגון טרור. אני אתייחס לתקיפות שלנו בעזה. אנחנו תוקפים מסביב לשעון כל מידע מודיעיני שאנחנו יודעים על דירה מבצעית או על תשתית אחרת בתת קרקע, אנחנו תוקפים אותו. אנחנו גם אמרנו את זה ואנחנו ממשיכים להגיד את זה לתושבי העיר עזה וסביבתה, ואנחנו אומרים את זה כדי להקטין את הסיכון לחייהם. נו דרומה, אז יש שם תנאים, יצרנו תנאים, יצרנו שם מאמץ הומניטרי רחב עם מצרים, עם ארצות הברית, מכניסים מזון, מים, תרופות. אנחנו נמשיך לתקוף כל הזמן על מנת להשיג את המטרות שלנו, וגם על מנת לשפר את התנאים עבורנו למאמצים הבאים במלחמה. לגבי החיסול של בכירים, חיסול של בכירים הוא בעדיפות עליונה. כל הזמן, בכל מקום, בכל רגע נתון, איפה שיהיה בכיר, ואנחנו נדע את זה, אנחנו נחסל אותו. לגבי ארדואן, שמעתי את מה ששמענו בצהל, את מה שארדואן אמר. בוודאי שחמאס הוא ארגון טרור, אבל אני חושב שגם מה שארדואן אמר, גם מה שאמר מזכ"ל האו"ם אמש, גם מה שראיתי שהמלכה רניה בירדן אומרת, מחייבת אותנו
לעשות מאמץ לאומי על מנת להראות את צדקת דרכנו ועל מנת להראות את ההוכחות שעומדות לרשותנו. ההוכחות האלה הן חד משמעות, חד ערכיות. מה שעשה חמאס דאש הוא גרוע מארגון טרור. זה דבר שנוגד את ערכי האסלאם. זה דבר שאין לו קשר או רצון לשלום, אין לו קשר לשחרור, יש לו קשר רק לדבר אחד. אימה ומוות. מי שעשה את הטבח בשבעה באוקטובר, כל מה שהוא רצה להשיג זה אימה ומוות. אנחנו נראה את זה לעולם, נראה את זה למנהיגים, נראה את זה. אנחנו צריכים לעשות את זה טוב יותר על מנת לקבל את הלגיטימציה, ומי שלא יקבל את ההוכחות האלה, יקבל את מה שאנחנו קיבלנו בחצר האחורית בבית שלו. הדובר צה"ל. אוקיי, אלו הדברים של דובר צה"ל, תת-אלוף הגרי. רועי שרון, כמה מילים שלך. תתייחס בבקשה למה שאמר עכשיו הגרי, התקפת תשתיות טרור בבניינים, וגם המתקפה הזאת על התת-קרקע. כן, בלי, הוא לא פירט כמובן, אבל גם עכשיו דובר צה"ל בעצם מאשר שיש תקיפות בתת-קרקע, הפצצות שכבר מתקיימות כבר בימים האחרונים, גם לתווך התת-קרקעי, כלומר לתקוף מנהרות. אם יש בית מעל המנהרה, יכול להיות שזה מה שקרה הערב, יכול להיות שהיה מבנה מעל מנהרה, והמטרה הייתה בתוך מנהרה אולי ניסיון חיסול, וכדי לפגוע ביד, כלומר כדי לחסל את אותו בכיר, אם אכן מדובר בתרחיש כזה, צהל קודם כל הייתה פגיעה בבית בלי הקש בגג, כי המטרה היא לחסל, ואז גם ירי של חימוש מכלי טייס של חיל האוויר לעבר מנהרה, לעבר התת קרקע. זה בהחלט יכול להסביר את גובה הלהבות שם, את הפטריה העצומה שראינו שם ואת הנזק שנגרם שם למבנים. האם באמת זה היה ניסיון חיסול שנכשל או חיסול שהצליח ואנחנו עדיין לא יודעים עליו? על זה עדיין אין לנו תשובה. תודה רועי. עוד עניין שהתייחס אליו דובר צה"ל, נאומו של מזכ"ל האו"ם גוטרש, שאומר עמיחי שטיין שהתקפות של חמאס הגיעו אחרי שנים של כיבוש חונק. הוא אומר את הדברים, אחר כך מנסה להבהיר אותם ואומר סילפו את דבריי. נכון, נזכיר, אתמול מזכ"ל האו"ם אומר שהמתקפות האלה לא קרו בלי וקום, שהפלסטינים נמצאים תחת דיכוי, שיש להם קשיים כלכליים. למעשה נותן שלל סיבות למדוע המתקפה הזאת קרתה לפני שבועיים וחצי, ואחרי הביקורת הישראלית, אחרי ההודעה ששר החוץ אלי כהן לא נפגש איתו, ועוד גורמים נוספים קראו לו להתפטר, מגיע היום ההסבר שלו שפשוט אומר, לא הבנתם אותי. בואו נשמע את הדברים שלו. Okay. I am shocked by the misrepresentations by some of my statement yesterday in the Security Council, as if I was justifying acts of terror by Hamas. This is false. It was the opposite. אז נגיד שהגינויים לא הגיעו רק מישראל, אלא גם ממקומות נוספים, גם לדוגמה מבריטניה, גם מדינות נוספות באירופה. ומוקדם יותר היום דיווחנו שבישראל בוחנים בקשות נוספות של האו"ם להכניס אנשים לישראל, בוחנים האם לאשר להם את אותם ויזות, שוב, גם בגלל הדברים האלה, וגם פגישה שהייתה לפני כמה ימים בין השליח של האו"ם למזרח התיכון לבין שר החוץ האיראני. אוקיי. תודה רבה. אנחנו רואים צבע אדום באזור העוטף. זו התראה שמופיעה עכשיו. צבע אדום באזור העוטף, נתעדכן עוד מעט בתוצאות השיגורים, אבל עוד התייחסות לדברים שאמר דובר צה"ל, תקיפת התת קרקע ביממה ה-19. אנחנו חוזרים לשטח אליכם, דוב גילר, איתי בלומנטל ואיציק זוארץ, עם הדברים האלה שחושף עכשיו דובר צה"ל, תוך אותו שיקול רגיש מאוד שצריך לקחת בחשבון, שנמצאים שם, אולי גם בתת קרקע, 220 חטופים ישראלים. נכון, מיכל, ואנחנו זוכרים שיוכבד ליפשיץ, שהיא השתחררה, סיפרה שלקחו אותם קילומטרים, קילומטרים, והרגליים היו ברטיבות, וכל החלל היה רטוב. זה המטרו של עזה, זו המטרו של עזה, וזה בדיוק, זו המטרה שעליה הלך אל האוויר בשעות האחרונות. נכון, אנחנו מכירים את עזה, את הצפיפות הרבה בעזה, את הבניינים, את הקרבה, את העומס, את הצפיפות, אבל מתחת לעזה יש עיר תחתית, עיר שלמה של מנהרות. חלק מאותן מנהרות הן מנהרות שאנחנו הכרנו בעיקר, נגיד בצוק איתן, כמנהרות התקפיות שגם חדרו לתוך תחומי ישראל. כרגע לא אומרים שיש מנהרות מהסוג הזה, אבל המנהרות זה כלי שהחמאס משתמש בו, משקיע בזה הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד בטון שגם לא הגיע, כן הגיע, ולמעשה חלק ניכר מהיכולות של החמאס
היכולות הללו נעות בתוך מנהרות, גם העברה של פעילים, גם מתקני שיגור, הרבה מאוד מהיכולות עוברות מתחת לאדמה. מיכל. תודה רבה לכם, דובי. השוטר שיאל כנפו נפל כשהגן על המבלים במסיבת הטבע ברעים. הוא נסע לשם כדי להבטיח אלפי חוגגים ולא חזר. נוב ראובני ליווה היום את הילדים שלו לתחנת המשטרה שבה שירת, והם קיבלו דרגות במקומו, את דרגות הגבורה של אבא שלהם. הנה הכתבה. הנה אבא. איפה? תראה לי. נכון. 57 שוטרים ושוטרות נפלו מאז החלה המלחמה. אין ספור סיפורי גבורה. אחד מהם הוא שיאל כנפו, זכרונו לברכה. המחבלים הסתערו לעבר המסיבה. שיאל עם השוטרים הנוספים לחמו ממש עם אקדחים אל מול עשרות ומאות מחבלים שהסתערו על המקום, והיו נחושים, ראינו את זה גם בסרטון, להגן על האזרחים ולאפשר להם זמן נוסף להימלט מהמקום. הם ידעו מראש שהקרב הוא אבוד, אבל בחירוף נפש, בגבורה גדולה, הם לחמו. הוא הספיק עוד להתקשר אליי בבוקר בשבע וחמישה בערך. אמר לי, הזקות שהיו זה הזוועה, יש חדירת מחבלים, תסגרו חלונות, דלתות, לא לצאת מהבית, תגידי לכולם, ואני אדבר איתך שירגע פה. אחרי איזה חמש דקות, אמא שלו גם התקשרה אליו, הוא אמר לה, אני מפנה פה פצועים, אל תפריעי לי. התקשרה עוד הפעם, הוא אמר לה, את מפריעה לי, כאילו לא להתקשר עוד הפעם, אני אדבר איתך שירגע פה, ומאז הוא כבר לא ענה. אל תחנת משטרת הירות שבה פעל שיאל, באו היום שניים משלושת ילדיו, תהל בת השש ולוי בן הארבע, יחד עם אלמנתו ספיר. תעזרי לו, את יודעת איך שמים, נכון? לוי, שימו עוד יד. שימו עוד יד ואז נקפל. הם קיבלו מדים ותגי שם כמו של אבא, ובמעמד מרגש שהעניק להם מפקד התחנה הדרגות. ספיר, שימו לו את בצד שני. הנה, עכשיו גם את סגן ניצב. שוטרים הגיבורים של משפחת כנפו, עם ספיר. אנחנו גאים בכם, אנחנו איתכם לאט, כמו שהבטחנו. הוא מאוד היה אוהב את התחנה, את האנשים, והיום אנחנו גם מבינים למה. כאילו, באמת, אני יכולה להגיד לך שהם הפכו למשפחה שנייה שלנו ביום, כאילו, מבלי שבחרנו, אבל אנחנו לגמרי מבינים למה הוא כל כך היה אוהב לבוא לעבודה, וכל כך היה אוהב את האנשים פה. קרב הנואש במסיבה ברעים נפל שיאל יחד עם מפקדו אנדרי פושיבוי. שמותיהם כבר הצטרפו אל לוח הזיכרון שבתחנה, אבל חבריהם ביקשו להנציח אותם גם על גופם. אז בעצם כתוב כאן, תזכור שאתה לא חד פעמי, יג'יגלט. זה המצאה של שיאל, זכרו לברכה, נכון? כן, זה המצאה של שיאל. הוא הכניס לנו מילה ג'יגלט שעד היום אף אחד לא יודע מאיפה הוא המציא את המילה הזאת. אנחנו רק יודעים שזה סוג של טמבל כזה, והוא הדביק פשוט את כל התחנה במילה הזאת. עם התאריך השביעי לחודש, שהוא התאריך השבע מסומן בצבע אדום, שזה התאריך והיום הזה נפלו בו הרבה שוטרים שהם גיבורים. פשוט החלטנו שאנחנו נזכור אותם לתמיד. על אף האובדן והאבל, השוטרים שפגשנו שומרים על ראש מורם. הם ממשיכים בעבודתם החשובה ומבקשים גם לחזק את הציבור הכאוב שעליו הם פועלים לשמור. אנחנו חזקים, ובזכות אנשים כמו השניים האלה, שיאל כנפו זכרו לברכה וגם אנדרי פושיבוי זכרו לברכה, אנחנו נשאר עם הראש מורם. למרות שזה מפיל אותנו, אנחנו נצליח להתרומם ואנחנו נהיה הכי חזקים שיש רק בזכותם. אלו התמונות, נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן מדבר הערב, מואב ורדי, אנחנו רוצים להיות עם הדברים שלו, לא רק מדבר, הוא בוחר להתייחס לאלימות מתנחלים נגד פלסטינים, הוא אומר זה חייב להיפסק עכשיו. כן, הנשיא ביידן מדבר עכשיו בבית הלבן לאחר פגישה עם ראש ממשלת אוסטרליה, מתייחס גם למצב באזור שלנו ולמערכה בעזה. כפי שאמרת, ביידן מציין לראשונה מאז החל המערכה את הסיטואציה, את המצב ביהודה, מדבר על הסיטואציה ביהודה ושומרון ואומר אלימות מתנחלים נגד פלסטינים חייבת להיפסק כעת, הם שופכים דלק על המדורה. התבטאות מעניינת של ביידן שמתייחס גם לזירה הזאת מהצד היהודי כלפי הצד הערבי, ולא רק על המערכה בעזה או על האלימות מהצד הערבי או המוסלמי. עוד הוסיף ביידן, אומר ביידן, ההספקה הרפואית לעזה חייבת לגדול, יש לאפשר לאזרחים לצאת, ואומר גם, בעצם אנחנו חייבים לדבר על היום שאחרי, חייבים לראות איזה עתיד יש כאן לפלסטינים. שוב, האמירה
הזאת, שהפתרון היחידי הוא פתרון של שתי מדינות, פתרון הקמת המדינה הפלסטינית. ביידן אומר, צריך לזכור, לא אמרנו את זה עד עכשיו, הוא אומר לישראל יש את הזכות להגן על עצמה, חמאס צריך להיות מחוסל, אבל יש לו כל מיני אבלים. ובעניין הזה צריך לציין שוב את ההדגשה ואת הלחץ האמריקני להכנסת סיוע לרצועה, לסיוע קבוע והגדלתו. ופה השאלה, האם זה פוגש ומסותר את האינטרס הישראלי של מצור, במיוחד בכל מה שקשור לדלק. מה יהיה על הדלק? כי בלי דלק מצד אחד קשה אולי לתת אספקת חשמל לבתי החולים ולאינקובטורים של תינוקות. מצד שני, דלק אומר המשך, מכונת המלחמה של חמאס היא תלויה בדלק, איתו יש לה מכונת מלחמה, ובלעדיו אין לחמאס מכונת מלחמה. זה נדמה לי המחלוקת העיקרית כרגע בין ישראל לארצות הברית מעבר לעיתוי הכניסה. מה קורה עם הסיוע ההומניטרי? תודה רבה, מואב. וביידן מדבר, כמו שאנחנו שומעים עכשיו, גילי כהן, גם על, ביידן מדבר גם על פתרון שתי המדינות. כן, הוא במילים אחרות אומר, מה שהיה הוא לא מה שיהיה בעתיד, וגם חוזר שוב על תמיכתו בפתרון שתי המדינות, ומתייחס אולי לעתיד לבוא. עד עכשיו ישראל לא ממש ברורה מה היא רוצה שיקרה ביום שאחרי. היא יודעת שהיא לא רוצה שחמאס יהיה שם, וכנראה שכל העולם כולו לא רוצה שחמאס יהיה שם, אבל מה יהיה לאחר מכן? כלל לא ברור. יש דיונים ראשוניים בתוך מערכת הביטחון בסוגיה הזו, אבל להבנתי הם ממש בשלבים בתוליים אפילו. זו שאלה משמעותית. האם ישראל, אחרי מה שראינו, תתמוך דווקא בשובה של הרשות הפלסטינית לתוך שטח רצועת עזה? אגב, נתניהו בעבר היה מי שרק תמך בבידול הזה בין רצועת עזה שנשלטת על ידי חמאס לבין הרשות הפלסטינית. יהיה מעניין מאוד מה יקרה. ביידן אומר, פתרון שתי המדינות עדיין על השולחן. תודה רבה, גילי. עכשיו אנחנו רוצים להיות איתך, תמר אלמוג, במטה מאבק משפחות החטופים בערב הזה, עם הדרישה שלהם, של המשפחות שם, שהם מוציאים הערב, המסרים שלהם, תמר. כן, מיכל, אז בעוד שכל העת יש שיח על האם ישוחררו עוד חטופים ומתי, כאן במטה ממשיכים לעבוד כל העת, ולפני זמן קצר הם מוציאים דרישה לגל הירש, ודורשים שלא תהיה קבורה בקבר אחים לגופות או חלקי גופות שלא זיהו. במטה המאבק גורמים כאן אומרים שמשפחות כועסות מאוד, שנודע להם על כוונה לעשות זאת, בעצם להביא את יקיריהם לקבורה בלי שיהיה זיהוי מסודר. מוציאים דרישה כאמור שזה לא יקרה, ואומרים שזאת זכותן הבסיסית של המשפחות לדעת מה גורל יקיריהם, ולפני שגופות מובאות לקבורה, גם כדי לשמור על כבוד המת, שהם יזוהו בהליך מסודר. ללא ספק, תודה רבה, תמר. תודה. אריה אוזן ובנו אלי היו יוצאים לדוג בכל שבת בבוקר. גם בשבעה באוקטובר הם קמו מוקדם, ארזו את הדברים שלהם ויצאו לבילוי משותף של בן ואב בחוף זיקים. שם בלב ים תפסה אותם המתקפה הרצחנית. יציג זוארץ מביא את הקלטות הקשר האחרונות שבהן נשמעים רגעי הירי הראשונים, ודיבר עם הבן שבמקרה לא התעורר לדייג וניצל. הלו! איזה בוקר! היידי. ישבנו יום שישי, ארוחת ערב, עם החג והכל. סיימנו לאכול, ישבנו במרפסת שלי, הרגענו את כל הציוד שלי, שלו, של אבא שלי, כמו שאנחנו עושים כל הזמן, מכינים את הכל לפני כדי שבבוקר ניקח קפה ונעלה לאוטו. אריה אוזן, בן 68, קצין הביטחון של שגב שלום, ושני בניו, אלי בן 42, שף במסעדה מוכרת באשדוד, ורון, הצעיר ממנו בעשור, היו בלתי נפרדים. כמעט בכל סוף שבוע יצאו לים, לחוף זיקים, לדוג, אבל רון, דווקא בשבעה באוקטובר, לא התעורר. כיוונתי שעון ל-25 בבוקר. את השעון מעורר לא שמעתי. שמעתי את הרעש של האוטו שלו מניע, שהם בדיוק עלו לאוטו ובאו לצאת. עצמתי את העיניים ופתחתי אותם ב-6:30 בבוקר להזעקה רצופה של 6-7 דקות שלא הפסיקה. קשרתי לבעלי, הוא ענה לי מיד. ההזעקות עוד היו ברקע שדיברתי איתו, ושאלתי אותו, איפה אתה? הוא אמר לי, זה בסדר, זה בסדר, אל תדאגי, אני פשוט מסתתר פה מאחורי בטונדה. כמה דקות זה יעבור ו... אני בא. ואנחנו נגיע. הדייגים ואחרים שהעבירו את ליל החג בים חשבו שמדובר בעוד מתח רקטות, אבל מהר מאוד גם שם
התברר שזה משהו אחר לחלוטין. בואו. אריה ואלי בנו מנסים לתפוס מחסה ורצים עם עוד 8 מהמבלים בים למיגונית שמוצבת ליד השירותים בחוף זיקים. על החוף כבר עשרות מחבלים שחדרו מהים, הם יורים בכל מי שהם רואים, ואז מתקרבים למיגונית וזורקים לתוכה רימונים. ברגעים האלה, אדם שנמצא ליד האב ובנו מחייג למדה ומנסה להזיק עזרה. ברקע, שומעים את אריה מנסה לדבר לאלי. משטרה, מהר לבוא אלינו לחלץ אותנו, מהר. הלו. מהר לבוא לחלץ אותנו, מהר. אנחנו במקלט ירו אלינו מחבלים, יש פה מלא הרוגים, מהר. איפה, באיזה עיר? חוף זיקים. בזיקים? חוף זיקים, מהר, נגזו מחבלים, הרגו אותנו פה במקלט. כולם מתים. מה מספר הטלפון שלך? השיחה למוקד החירום הייתה סימן החיים האחרון מאריה ואלי. מאז בני המשפחה היו בחוסר ודאות. התחלנו למצוא כל מיני ממצאים שמראים שבאמת משהו מסריח קורה באזור הזה. מתחילים לדבר על בערי, מתחילים לדבר על כיסופים, על כל מיני מקומות, מחכים, מה קורה בזיקים. שום דבר לא עולה, מרימים טלפון למשטרה, שוב אותה תשובה, מגיעים. צבא שלם הרמנו על הרגליים, אנשים, קודקודים, באמת ברמות מאוד מאוד גבוהות. הרימו אלינו טלפון ביום שלישי ואמרו, כרגע הם נהדרים, אנחנו נמצא, אנחנו נעשה, אנחנו... זה מהקודקודים מהצבא ומהמשטרה ומכל המסביב. רק ביום ראשון האחרון, ביום ה-16 למלחמה, הורשו צוותי זקה להיכנס לחוף. במיגונית הם מצאו 9 גופות, בהם גם אריה ואלי. ואז ביום ראשון, ביום חמישי הודיעו לנו על אריה, וביום ראשון הם באו עוד פעם אנשי צהל ואנשים מהמועצה. והודיעו לנו על אבא. שזיהו את הגופה שלו. ביום שבת בבוקר אריה חמי דיבר, יש לנו הקלטה, שהוא פשוט צעק לעזרה. והם דיברו, והיו שם אנשים חיים. סביר להניח שעד היום השמיני בטח שלא יישארו שם אנשים חיים. אבל אם מישהו היה מגיע בזמן, משהו היה קורה שם. מישהו יכל להינצל. אני באמת לא מצליחה להבין, ואף אחד לא נותן לי שום הסברים. אריה ואלי אוזה נרצחו בטבח בזיקים, הם לא היו שם לבד. יותר מ-35 אזרחים וחיילים נרצחו שם איתם בחוף ב-7 באוקטובר. חוזרים לדיון הקבינט המדיני-ביטחוני שמתכנס בשעה זו. מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך, גילי, תקני אותי אם אני טועה, זה אלו חברי קבינט המלחמה, נכון? עם אריה דרעי שם שמוזמן בקבוע לדיונים. נכון, למעשה במשך כמעט כל שעות היום שהו חברי קבינט המלחמה, הקבינט המצומצם בקריה בתל אביב, כולל אריה דרעי שמזומן באופן כבר די רשמי אל דיוני קבינט המלחמה. ממש בשעה זו הקבינט המורחב יותר מכונס, ואנחנו רואים על המסך את התמונות מהדיון הזה. הפורום הזה מכונס בתדירות די גבוהה, כמעט מדי יום. דווקא הקבינט המדיני-ביטחוני המורחב מתכנס בתדירות הרבה פחות גבוהה ומשמעותית. ממה שאני שומעת משרים, שם הם רוצים לקבל תשובות לגבי שני דברים. ראשית, המגעים מול קטר בעניין השחרור של החטופים, וגם בנוגע לכניסה הקרקעית. נתניהו בעצם סיפק להם תשובות לפחות לדבר אחד, עוד בהצהרה לפני כינוס הקבינט, תהיה כניסה קרקעית, שאלה מתי, זה כבר בעניין אחר. תודה גילי.
ערב הכניסה הקרקעית לרצועה, בכירים במערכת הביטחון לשעבר מסרטטים את הסכנות, האלטרנטיבות והאסטרטגיה שאחרי עידן חמאס ברצועה. אורן אהרוני דיבר עם יאיר גולן, עמוס ידלין ואהרון זאבי פרקש על המבצעים הקודמים שהיו והקונספציה הזאת שקרסה בשבעה באוקטובר. צילם אור קשה, דור קשה לסקליט עוז זיכרמן. ערב הכניסה לעזה, כששומעים את המסר של נתניהו לחמאס מלפני חודשים בודדים וחוזרים למראות ולקולות משבעה באוקטובר, הלב מתכווץ. אנחנו אומרים למחבלים ולשולחיהם, אנחנו רואים אתכם בכל מקום, אתם לא יכולים להתחבא, ואנחנו בוחרים את המקום ואת הזמן לפגוע בכם, אנחנו ולא אתם. אין היום כמעט ישראלי אחד שחושב שהמלחמה הזאת יכולה להסתיים בפחות מחיסול היכולות של החמאס. לא ניתן יותר לכוונות של האויב להכתיב לנו את המדיניות, אלא אנחנו רוצים לפגוע ביכולות של האויב. ולכן ממשלת ישראל נתנה יד לצבא הגנה לישראל לשלול את היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס. וזה יד מאוד מאוד גבוה, מאוד משמעותי. בעצם אולי צריך להשוות אותו ליעד של ארצות הברית במלחמה שלה בדאש. זה לקח להם 5 שנים. אנחנו לא יכולים לשכוח את השביעי לאוקטובר בבוקר. אני גדלתי בבית של ניצולי שואה. את הסיפורים האלה שמעתי מאמא שלי. איך נכנסו בליל הסדר של 1944 לתוך הבית שלה. זה לא יכול להיות במדינת ישראל כשיש את הצבא, שיש את המודיעין, שיש את היכולת הכוללת של מדינת ישראל. כיבוש עזה יפתור את הבעיה? תראה, כיבוש עזה יש לו מטרה. והמטרה היא המטרה שהוגדרה. וזה להשמיד את החמאס, את התשתיות שלו, את ההנהגה ואת מוטת השליטה והפיקוד שלו. נכון שחוכמה בדיעבד היא חוכמה קטנה מאוד, אבל במבחן התוצאה, מדיניות הממשלה כלפי חמאס הובילה לקטסטרופה שאנחנו נמצאים בה היום. צה"ל יצא ב-20 השנים האחרונות ל-18 מבצעים בעזה. מקשת בענן, דרך עץ דרומי, גשמי קיץ, עופרת יצוקה, עמוד ענן וצוק איתן. ועד היום, אחרי כל מבצע, נשמעו כמעט תמיד אותן סיסמאות. אנחנו לא נעצור את צה"ל. אנחנו נשלים את המלאכה. אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. אילו אויבינו היו יודעים את גודל המכה שהספגו, אין לי ספק שהם היו מחזירים את הגלגל אחורה. אנחנו נחזיר את השקט והביטחון, ונעשה זאת לטווח רחוק. בנחישות, באחדות ובעוצמה, נשיב את הביטחון לאזרחי ישראל. המציאות שבה עלולים להיפגע ילדים ישראלים איננה מקובלת עליי, ואני לא אאפשר אותה. כשרואים היום את הרעיונות של השרים וחברי הכנסת. הם מורתעים, אין כאן שאלה מחזק יותר. אז למה הם ירו על אשקלון בלילה? כמה פעמים מפעים? אז מה אם הם ירו על אשקלון? אז מה הם ירו על אשקלון? ירו על אשקלון ואנחנו ירידו עליהם? את הסיסמאות והמאמצים לשכנע שהכל בסדר. מאז שיש לנו את ממשלות הליכוד בראשות נתניהו, הוא העשור הכי טוב מבחינה ביטחונית, עם הכי פחות נפגעים. את מה שהוביל אותנו לכאן. הרשות הפלסטינית היא נטל וחמאס הוא נכס. את ההבטחות. אנחנו נחזיר את השקט והביטחון לדרום, למרכז ולכל חלקי הארץ. את ההצהרות. הסבב הבא הוא עניין של זמן. שאני מקווה שיהיה ארוך ככל שאפשר, ואם אפשר שלא בכלל. את מה שלא נאמר היום אבל נאמר בכל במבצעים שהצליחו קצת יותר. אני רוצה שתדעו. האחריות העליונה לביטחונכם ולשלומכם היא עליי כראש הממשלה. את המזוודות של הכסף שנכנסו לרצועה ואת אלה שלא הקשיבו להם. אין שום דרך להסדרה עם חמאס. יש תזה שאומרת בוא נגיע איתם לעסקה כלכלית, שיקום עזה ותשקוט עזה. זה לקוח מאליסה בארץ הפלאות ולא מהחמאס בארץ הגבעות. אז כרגע כמו שזה נראה, ההחלטה היא להיכנס לרצועה. הכוח הצבאי של החמאס והג'אד האיסלאמי הוא בסביבות 40,000 איש. אנחנו יודעים על אלפים של מנהרות, רובן קצרות מאוד, של 10 מטרים, בין בית למחסן תחמושת, בין בית לבית. התת קרקע
הוא, כשאתה מפציץ רק מהאוויר, הוא יתרון אדיר לאויב. אבל כשאתה נכנס פנימה ואתה מאתר את התת-קרקע, ואנחנו נאתר את התת-קרקע, הוא מלכודת מוות. מלכודת מוות למחבלים עצמם. אחת השאלות היא כמה זמן זה יימשך ומה אורך הנשימה והיכולת לכבוש יעד כזה בלי לגרור את האזור כולו למלחמה. נסראללה יכול לעלות מדרגה. יכול לעלות מדרגה, הוא מאיים שהוא יעלה לשם כאשר יתחיל המהלך הקרקעי. אני לא בטוח שהוא יהיה שם. ברגע שתהיה פרובוקציה מצד חיזבאללה, ואני לא חושב שהוא יתחיל מלחמה מלאה, הוא רק יעלה מקילומטר עד 5, נגיד לקילומטר עד 50. הוא יראה יותר מתח, יותר משמעותי לאיזושהי מטרה בישראל, ואז הכדור בידינו. האם זה לגיטימציה מספיקה, בייחוד אל מול האמריקאים, שביקשו מאיתנו שלא תהיה פה מלחמה אזורית? עכשיו נסראללה יודע שאנחנו נהפוך את ביירות לעזה. הוא יודע שהוא יאבד את העדה השיעית בדרום, שהוא אחראי עליה תסבול סבל רב, כי כל הכפרים מלאים מטרות של חיזבאללה. וישראל הוכיחה בעזה שהיא לא עושה יותר רקש בגג, היא הולכת על כל המטרות שמסומנות חמאס, אותו דבר יהיה בדרום לבנון, ולכן נסראללה איננו ממהר. מבצע קרקעי בעזה התקשה להיות סטרילי ונקודתי, בטח כשיש שם כרגע יותר מ-200 חטופים ישראלים, בהם ילדים, נשים וקשישים. בעניין הזה יש לא מעט דיונים ומחלוקות. יש כאן אתגר אדיר, ואני רוצה להגיד לך שהמצווה הראשונה שיש בתורת ישראל היא פדיון שבויים. אלה שמתכננים את הלחימה חייבים לתכנן את הכל במקביל. יש יכולת צבאית, אסטרטגית, קשרי שיתוף פעולה מודיעיניים, שמדינת ישראל יכולה לקיים את המאמץ הזה במקביל ובפינצטה. לא חייב להיות בטור, זה מסוכן שזה יהיה בטור. מה הכוונה בטור? זאת אומרת שקודם כל נפתור אחת מהבעיות, או את בעיית הנדרים, או את בעיית השמדת החמאס. במקביל. חייבים לפעול במקביל. אני חושב שאנחנו צריכים כמעשה ראשון לפתור קודם כל את בעיית החטופים. חד משמעית. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, כאומה, כמדינה, כחברה שיש בה, שחייבת לקיים בתוכה איזושהי סולידריות, אנחנו לא יכולים להגיד, את גלעד שליט היינו מוכנים ללכת לעסקה מפליגה, ועכשיו יש 210 חטופים, ואנחנו פשוט מתעלמים מהעניין הזה, זה לא יקרה. זה לא יקרה. חייבת להיות פה אמירה חד משמעית, אנחנו קודם כל משחררים את החטופים. המערכה תבוא אחר כך. כולם מדברים על מיטוט חמאס, חיסולו, השמדתו. פה יש תמימות דעים, אבל זאת רק חלק מהבעיה. מה החזון של מדינת ישראל ביחס לפלסטינים, של רצועת עזה, לפלסטינים של יהודה ושומרון? יקום פעם אחת ולתמיד בנימין נתניהו, 14 שנים כמעט ברציפות, ראש ממשלה, ויסביר מה התוכניות של מדינת ישראל. אם אני נראה לך כועס, אתה צודק, אני באמת כועס, נורא כועס. איך נתנו לאדם שלא מוכן להסתכל לאזרחיו בעיניים ולהגיד להם, אזרחי ישראל, יש לנו סכסוך מר וארוך שנים עם הפלסטינים. זו תוכניתי. לשאול את נתניהו קשה היום כי הוא לא עונה על שאלות לתקשורת הישראלית. ועכשיו, אחרי יותר מ-1400 נרצחים, השלב הבא נראה שוב חסר אסטרטגיה ברורה. מה אנחנו רוצים? מה יקרה אחרי מיטוט חמאס? אז אתה יכול להחזיר את הרשות. הממשלה הזאת שהיום קיימת בישראל, אני רואה שהיא לא תמהר להחזיר את הרשות. אפשרות שנייה היא אפשרות של כוח בינלאומי ערבי, מעין מנדט. זו אפשרות מאוד טובה, אם כי לא ברור שהמדינות האלה לוקחות את העול הזה שנקרא עזה. האפשרות השלישית, והיא כנראה הכי ריאלית, היא להגיד, אנחנו לא מעניין אותנו מי שולט בעזה. אותנו מעניין רק דבר אחד, שמי ששולט בעזה אין לו יכולות צבאיות. מי שמפנטז, מפנטז להחזיר גם את ההתנחלויות לשם. לשלוט בעוד 2 מיליון פלסטינים, זו טעות אסטרטגית, דמוגרפית, מדינית, פוליטית, מכל סוג שהוא, ואני חושב שאת החלופה הזאת צריך להוריד מעל סדר היום. אנחנו נצטרך קודם כל למצוא
את הגורם שמוכן באמת לקחת אחריות. אני לא חושב שחוץ... אני חושב שזה רק הרשות הפלסטינית. רק הרשות הפלסטינית. היא לא תעשה את זה בסגנון של באנו על הכידונים של צה"ל. אבל אנחנו נצטרך להביא את החמאס לחולשה ברמה כזאת, שהרשות הפלסטינית תוכל להגיד אני נכנסת. הכניסה לעזה לא תהיה זבנג וגמרנו. יש כל כך הרבה משתנים, שיקולים, דברים שצריך להביא בחשבון, לא רק בהיבט הצבאי. עד היום הם לא נעשו ולא תמיד הובאו בחשבון. דבר אחד ברור. לסיום המלחמה הזאת תהיה השפעה מכרעת על האופן שבו יראו החיים שלנו פה, ולצד מי נחיה. השפעה אמיתית, לא כמו הסיסמאות ששמענו עד היום. הגישה הכוללת היא, חמאס הוא ארגון שצריך להשמיד אותו. אבל מול הפלסטינים אנחנו צריכים לקדם תהליך של ניסיון להגיע להסכם. לא בטוח שאפשר, אבל צריך לפחות לקדם את התהליך שהוא כפוא כבר 10 שנים. ואם נלך יותר רחוק, אותה נורמליזציה עם סעודיה בנויה על העובדה שישראל נתפסת ככוח מעצמתי אזורי כמעט כתחליף לארצות הברית. מודיעין מצוין, צבא מצוין, חיל אוויר מצוין. אם אנחנו נצליח בעזה, התפיסה הזאת תישאר. אם אנחנו ניכנס לבוץ בעזה, יכול להיות שיגידו לעצמם הסעודים. יש צבא אחד שהוכיח שהוא לא מה שחשבנו, זה הצבא הרוסי. אולי יש צבא נוסף שנמצא באותה קטגוריה. צריך להבין, אלף, שזו מערכה ארוכה. להערכתי, תיקח שנים. זה לא לנקות את רצועת עזה, זה לא קורה ביום או יומיים. מכרו פה לאזרחי ישראל איזושהי אשליה מטופשת, שאפשר פשוט לחיות ככה לנצח. מה החזון? לאן רוצים להגיע? מהי התוכנית המדינית? אין מעשה צבאי שאין תכלית מדינית מאחוריו, אין מעשה צבאי שלא מוביל לאיזושהי למהלך מדיני לאחר מכן. אז אם אנחנו לא נוכל לסיים את המלחמה הזאת בצורה חדה וברורה, למרות ההתחלה הלא טובה שלה, אז אני חושב שההרתעה שלנו תיפגע קשות, והאתגר להמשיך לקיים חיים תקינים במדינת ישראל יחמיר עוד יותר. אז הנחישות הזאת צריכה להיות מצפן לכל אחד מאיתנו, גם לראש ממשלת ישראל וגם לשרים ששם, לא רק לצבא, שאי אפשר לסיים את זה אחרת. אז בזמן שדנים מתי להיכנס לרצועה, דוב גילר, איתי בלומנטל, אתם עם אחד המפקדים שמתכוננים להיכנס עכשיו. נכון, רק לומר, מיכל, שהבומים שייתכן ותשמעו במהלך הדיווח הזה, זו ארטילריה צהלית שעובדת הלילה הרבה יותר אינטנסיבי ממה שהיה בלילות האחרונים. האם זה קשור לכניסה? אנחנו לא יודעים לומר לך, אבל איתנו בכל מקרה רב סרן הוד, מפה בחטיבת הנחל, שלום הוד, ותנחומנו, אתה איבדת את מפקד חטיבת הנחל, את אלוף משנה יונתן שטיינברג, אתם איבדתם, שנהרג ממש ביום הראשון בבוקר אותה שבת 7 באוקטובר. האנשים שלך פה, החיילים שלך פה, הפקודים שלך פה, מה המצב, מאורגנים, מוכנים, יודע מתי זה יגיע? אל תגיד לנו. לא יודע מתי זה יגיע. אוקיי. מקווה שזה יגיע בקרוב, כי אנחנו מאוד מוכנים. אנחנו כבר מעל שבועיים נערכים ומתכוננים. כל יום מדייקים מעט יותר את התוכניות, את הלוחמים, את הציוד, ואנחנו מוכנים להיכנס. ראש הממשלה אומר, וגם הרמטכ"ל אמר שהוא היה כאן באזור, שיש עוד שיקולים שהם לאו דווקא המוכנות שלכם לכניסה קרקעית. זה דבר שהחיילים שואלים לגביו או מתעניינים בו, או שהם פשוט מחכים לפקודה? לא, לא מחכים. הם בעיקר מאוד מאוד מתכוננים. כן. אנחנו לא בציפייה מטורפת להיכנס, אבל אנחנו מאוד דרוכים. הכוחות דרוכים, מוכנים. זה התפקיד שלנו. בנוגע לשיקולים הפוליטיים... להשאיר להם. לא מענייני. זה ברור. אני יודע שאתה מסיימה, ואנחנו עושה אותה בצורה הכי טובה שיש. ידי. רב סרן עוד, אתם בעצם ביום שבת השחורה, תספר לי איפה אתם נמצאים, ומה המשימה הראשונה שלכם, לאן אתם בכלל מגיעים? אוקיי, אז אנחנו תופסים קו בגזרת הציון,
בזמן הזה אני בבית, אנחנו מבינים שיש אירוע חריג, שזה לא עוד כוננות בעזה ולא עוד איזושהי מתקפה קטנה. כל הכוחות כונסים מהר לגזרה, יש כוח קטן בפיקוד סרן טל גרושקה, זיכרונו לברכה, עם עוד 7 לוחמים שיוצא לכאן. המ"פ שהוא חבר טוב נהרג בכפר עזה. אנחנו 24 שעות אחרי זה כבר על מסוקים בדרך לצפון. לצפון. לצפון, כי אנחנו לא יודעים... אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת מאיפה. ואנחנו רואים את המצב בצפון גם היום, ואנחנו מוכנים לכל תרחיש, בין אם זה צפוני או בין אם זה דרומי. הגענו לצפון, היינו בערך שבוע בצפון, לאחר מכן ירדנו לכאן. בעיקר העשייה שלנו פה היא להתכונן, ואני מעולם לא ראיתי את הגדוד מוכן ככה, את הלוחמים כל כך דרוכים ואת הרוח כל כך גבוהה. זה לא הולך להיות פשוט. אנחנו מבינים שהם חופרים את המטרו, את מערכת המנהרות הזו כבר שנים רבות. מלחמה זה לא פיקניק. זה ברור לכולנו. אחד, אנחנו שומעים פה ברקע את די הפיצוצים. אני מקווה שעושים לנו הכנה יפה. ריכוך? ריכוך. שתיים, אנחנו באמת באמת מוכנים. גם באמצעים, גם ביכולות. אני לא חושב שיש כוח למזרח התיכון שראה את צהל מתמרן בעוצמה כזאת. זה לא עוד מבצע בעזה, זו מלחמה, ושרנו את הכפפות. אני חייב לשאול אותך משהו ברמה האישית. אתה נפצעת וחזרת, חזרת ללוחה. ספר לי. נפצעתי בתאונת דרכים בצבא. והתעקשת. התעקשתי מאוד לחזור. למה? כי הלוחמים זה ממש חשוב. ואם יש לי באמת לנצל את הפלטפורמה הזאת מעט, חזרתי בגלל הלוחמים, וזו משימת חיי היחידה. להחזיר את הלוחמים שלי בשלום, והמשימה הנוספת היא לתת בראש לחמאס. זו המשימה שלנו. שבהצלחה עם שתי המשימות. ותשמור על עצמך. תודה. תודה גם אתם. כן, תודה לכם ותודה לרב סרן עוד, שישמור על עצמו שם. תודה, דובי ואיתי. אליאור, אנחנו חוזרים אליך עם עוד עדכונים מעזה ותיעודים חדשים, תמונות שיוצאות עכשיו של הריסות ברצועה אחרי תקיפות צהל שם. כן, אז בהמשך למה שאיתי בלומנטל דיווח קודם לכן בתחילת המהדורה, ממש בתמונות הללו רואים את הריסת התשתיות ברצועת עזה, תמונות מאוד קשות שיוצאות משם על תקיפות מאוד אגרסיביות, שממש גרמו גם לבקעים בכבישים שכנראה מתחתיהם יש מנהרות של חמאס, ואת הבקיעים הללו זה סוג של אינדיקציה. עכשיו, בשעה האחרונה אנחנו מדברים על סדרה של תקיפות אגרסיביות, גם במגדלי לאודה, ואני יודע שזה בצפון רצועת עזה, בצפון העיר עזה, ועל מטרות בבית לאיה, כמו שדובי ואיתי דיווחו. אז אותה תקיפה ארטילרית מכוונת לבית לאיה, בעצם אזור החיץ הראשון שבו התקלו כוחות הקרקע בצפון רצועת עזה. ובנוסף לזה, עוד מקרה שיכול להסב בעיה לישראל, לפחות בעיה תודעתית, כאשר ישראל תוקפת הערב את ביתו של כתב רשת אל ג'זירה ברצועת עזה, וואל דחדוך, באזור מחנה הפליטים נוסירת, וכל בני משפחתו נהרגים שם, אשתו, הבן שלו והבת שלו נהרגים, הוא לא נהרג, אבל כבר רשת אל ג'זירה מתחילה לעשות מזה עניין. אני מזכיר מה היא עשתה במקרה שירין אבו אקלה, אז כאן זה לא וואל דחדוך עצמו, אלא בני המשפחה שלו שנהרגו באירוע הזה, וחמאס ממהר כבר להוציא הודעת גינוי רשמית על הריגת בני משפחתו של וואל דחדוך, כתב רשת אל ג'זירה. תודה רבה, אליאור. הזקנה עם המקל והפתק, כך קרא לעצמה מונה חנטוב, בפתקים קטנים שחילקה לחוגגים סביבה במסיבת הטבע רגע לפני מתקפת הפתע הרצחנית. באחד הפתקים האלה היא כתבה משפט מצמרר שכמעט מנבא את מה שקרה שם דקות אחר כך. אף אחד לא יצא מהחיים בחיים. תשתמש במה שיש. הערב היא מתייצבת לראשונה מול המצלמות עם ילדיה, והם מספרים יחד איך הצליחו לברוח מהטבח. הכתבה של יפעת גליק ושני ויצמן, רמי סיגאווי צילם, המקליט קובי שמר. לבחור מה שנה זה? את אחראית על הבחירות שלך.
אל תחכה לרגע מושלם. קח את הרגע, תהפוך אותו למושלם. שמחי בו. פתח. הנה, רגע מושלם. קוראים לה מונה, אבל במסיבות כולם מכירים אותה בתור הזקנה עם הפתקים והמקל. מה זה הזקנה עם המקל? זה תואר שלקחתי לעצמי בדרך. בגיל 62, כשביטוח לאומי החליט שאני זקנה, והוא נתן לי חותמת, אז אין ברירה. זה המקל. וככה את מופיעה למסיבות. כן. אז מונה הסתובבה גם ביום שבת במסיבה ברעים בפסטיבל נובה. מה שהגיוני לך בדיוני לאחר. לעמוד. אנחנו מיד נחזור לכתבה הזאת. עכשיו מתחים לכמה אזורים אזוקות במרכז הארץ. אנחנו רואים את ההתראות באזור כפר סירקין, פתח תקווה, ראש העין, אזור ראשון לציון, חולון. ההתראות ומתחים שלא נפסקים עכשיו. השיגורים מתחדשים. הרבה מאוד שיגורים בשעות האחרונות. כמובן אפשר לחבר את זה גם לתקיפות המסיביות של חיל האוויר ברצועה בשעות האחרונות. אלו התמונות, אנחנו רואים גם את הירוטים על המסך שלנו, במסך המפוצל, גם ירוטים והזקות שנמשכות באזור חולון, ראשון לציון, פתח תקווה, בת ים, אזור, כל האזור הזה, מתחים שנמשכים וירוטים. שוב, ברקע המתקפות והלחץ המאוד גדול של צה"ל בתקיפות ברצועה, עוד שיטוח של בניינים ופגיעה שם בתשתיות, והתמונות הדרמטיות שהראינו קודם מתוך עזה. כל זה במקביל כמובן גם לקבינט שמתכנס עדיין בשעה זו, קבינט המלחמה, קבינט המדיני-ביטחוני, סליחה, המורחב, שהתכנס גם הוא. והמתחים נמשכים. איתי שיקמן, אתה בתל אביב עם עוד עדכונים שלך לגבי המתחים האלה, השיגורים האלה, בדקות האחרונות. כן. כן, מיכל, אמנם כאן בתל אביב אין אזעקה ואנחנו שומעים היטב את קולות הפיצוצים. הנה עוד אחד ממש מדרום אלינו, כאמור, אזור חולון, גם אזור פתח תקווה, כל בעצם אזור ירקון, נכנסים עכשיו למרחבים המוגנים. כאמור, אנחנו שומעים פיצוצים לא רחוק מאיתנו. הנה עוד פיצוץ, זה נראה כמו מתח די נרחב לאזור שלנו. מקבלים דיווחים גם על יירוטים, שני יירוטים שנשמעים מעל אזור פתח תקווה. ככה ממזרח אלינו כרגע עדיין לא מתקבלים דיווחים על נפילות או נפגעים. שוב, זה ממש ברגעים אלו, מתח נרחב לעבר מרכז הארץ, אזור הירקון, אזור פתח תקווה, חולון. זאת תמונת המצב כרגע. כמובן נוסיף, נעדכן ברגע שנקבל עדכונים מגורמי ההצלה בנוגע למתח הזה לאזור המרכז. כן, אז מתח כבד, שני עירותים שנשמעו מעל אזור פתח תקווה. כרגע אנחנו רואים נפסקו ההתראות. רואי, אנחנו אליך עם המנגנון הזה שנמשך, גם בצהל מכירים את זה, גם הציבור מכיר את זה עד הרגע האחרון, השיגורים והאפשרות, היכולת הזאת להמשיך ולשגר מתחים כאלה. אני מקווה שהפעם ברגע האחרון, כשנגיע לרגע האחרון, לא יודע כמה זמן זה ייקח, אז כבר לחמאס לא יכולת לשגר רקטות. זה כל, לפחות זה בהגדרות של המלחמה, כמו ששמענו לפני שעה מראש הממשלה. עכשיו מה שקורה זה, אנחנו רואים חמאס מקפיד לשגר טילים לעבר כל רחבי הארץ שמסוגל. ראינו היום לאילת, ראינו היום לאזור חיפה, דלית אל כרמל, לאזור גוש דן. הוא מקפיד להחזיק את היכולת הזאת ולשמר אותה ולהראות לנו, לאזרחי ישראל, שהוא עדיין מחזיק את היכולת לשגר טילים מסודרים. שיכולת, צריך להסביר למי שלא מכיר, בשלט רחוק למעשה. אתה לא צריך לעמוד. נכון, חלקם טיימרים, חלקם שלט רחוק, כל מיני בורות שיגור. מה שצהל מזהה מהאוויר על ידי כלי טייס מיד מותקף. לפעמים תוקפים אחר כך, אבל יש להם באמת הרבה פריסה רחבה מאוד בכל הרצועה של היכולת הזאת לשגר. והערכות כבר מדברות שחמאס ירה יותר מ-50-60%, כבר עבר את ה-60% מהטילים שיש לו. לכן אנחנו רואים פחות טילים בכל מתח, אבל אנחנו, כמו שאנחנו רואים, בהחלט היכולת שלו עדיין קיימת, עוד רחוקה מלהסתיים כנראה. כן, אז הזקות במרכז הארץ, תכף נתעדכן בתוצאות השיגורים האלה, אולי גם דיווח על איזושהי פגיעה ישירה באחד המוקדים. אנחנו מנסים לאסוף את הפרטים, אבל כאמור כל הדברים האלה
ברקע הלחץ הגדול שם של צה"ל ברצועה. ואנחנו רוצים להתעדכן איתך, לירן חוג'נוב, אתה נמצא בראשון לציון עם העדכונים משם, על מה שקורה שם עכשיו אחרי המתח הזה. עם צוות מגן דוד אדום. כן, מיכל, אנחנו נמצאים, נכון, אנחנו עם צוות מגן דוד אדום בדרך לדיווח ראשוני על פגיעה ישירה במרכז העיר ראשון לציון. אנחנו נזכיר, זה דיווח ראשוני בלבד. אנחנו נמצאים כרגע עם הצוות בדרך לשם. כרגע אנחנו מבינים ממגן דוד אדום שהם עדיין לא מדווחים כמובן על נפילות של ממש, אלא יוצאים עכשיו לסריקות. אלה דיווחים של האנשים, שמענו פה שלושה פיצוצים, אחד היה בהחלט מאוד מאוד חזק, ולכן זו הערכה. לא יודעים להגיד כרגע אם מדובר בנפילה ישירה, אולי ברסיסים שנפלו לקרקע, אבל שמענו כאן בהחלט שלושה פיצוצים, אחד היה בהחלט מאוד חזק, ואנחנו עכשיו ממש עושים את דרכנו עם כוחות מגן דוד אדום. אנחנו יוצאים שורה של לפחות, אני יכול להיות עם שלושה אמבולנסים, אנחנו עם צוות הטיפול הנמרץ, מצטרפים אליהם כאן, גם לשי וגם לגד הנהג, הם כולם מילואימניקים שהתגייסו לכאן. אנחנו כל הזמן מנסים לקבל את הדיווחים. ממש אנחנו נמצאים לדעתי אולי דקה וחצי, מיכל, אחרי ששמענו את האזעקה. היינו שבע דקות בערך בתוך המקלט. כמה אתם רחוקים מהזירה, לירן? אנחנו נמצאים במרחק שלוש דקות מהיעד, לפחות ליעד שממנו הגיעו הדיווחים. אם ככה יצליח, עד כמה שאנחנו נצליח תוך כדי נסיעה. הנה שי סובב אולי את המצלמה. תראו, אנחנו נמצאים ממש כמה שנוסעים ביחד. אנחנו עכשיו כבר ארבעה ניידות. שתי דקות על פי הווייז, לפחות כאן בתוך הניידת. אוקיי, אז אנחנו... נסיעה כמובן עם סירנות שהתחלפו. כן. אתם... אנשים פה כבר בחוץ עם הפלאפונים. אתם בדרך לזירת הנפילה, כאמור, דיווח ראשוני על פגיעה ישירה במרכז ראשון לציון כתוצאה מהמתח האחרון. אתם עושים את הדרך לשם, נגיד, עם כמובן, כוחות ההצלה. נגיד, כמובן, אנחנו כל הצוות, כל הזמן, מיכל, מתחמש גם בכסדה, גם באפוד, כי החשש הוא כמובן, נגיד, בנסיעת בדרך כלל, גם באות עוד הזקות אחרי, וברכב אנחנו יודעים, ובחוץ עד כמה זה יכול להיות מסוכן ברגע שזה קורה. הנה, אנחנו רואים, אגב, הרחוב פה מלא באנשים, כולם יצאו החוצה. הנה, ככל שאנחנו מתקרבים, אני רואה עוד ועוד מכוניות עוצרות. הם בהחלט שמעו כאן פיצוץ מאוד מאוד חזק. את יודעת, אני מקבל בטלפון תוך כדי, אומרים לי שזו הייתה נפילה, נפילה, כי שמענו כאן את הפיצוץ. הנה כאן, המכוניות כבר מתחילות להסתובב. אנחנו ממש נמצאים קרוב לזירה, המשטרה כבר נמצאת כאן. כשאתה אומר זירה, בעיקר המולה. אנחנו מדברים על בניין, אנחנו מדברים על פגיעה בבניין. תראי, הדיווח כרגע הוא על נפל על בניין. זה הדיווח, נפל על בניין. הנה, ממש אנחנו עוד שנייה מגיעים פה לזירה. זה הדיווח, התושבים כאן התקשרו כאן. פגיעה, כתוב פגיעה. כאן התושבים, אבל שוב, אנחנו עוד לא יודעים להגיד. הנה, המשטרה כבר סגרה את הזיחה. הנה, לשם, לשם, לשם מכוונים אותנו התושבים. מיד אנחנו ניתן גם לפרמדיקים של מד"א להתמקם. יוצאים, אוקיי. הנה, אז, בוא נצא לזירה. אז אתה ממש מגיע עכשיו לזירה, אוקיי, אנחנו נמקם את התמונה שלנו, ואתה יוצא החוצה וקצת... נותן לנו יותר פרטים על מה שאתה רואה, אולי מבחוץ אפשר יהיה לראות טוב יותר, חוץ מהרבה אנשים שמתקהלים באזור, מיד אחרי הנפילה. אז בואו ננסה קצת למקם אותנו ולספר לנו קצת יותר. כן, הנה, אנחנו רואים כבר את העשן פה שמתאמר, עד כמה שאפשר, כמה שנוכל להתקרב. הנה, שי רואה. יש פה, אני רואה כאן עשן, הרחוב אפוף בעשן.
יש פה המון המון אנשים, יש פה ריח מאוד חזק של שריפה. אנחנו מתקרבים עוד ועוד לזירה, אני רואה כאן כבר את מגן דוד אדום, יש פה כבר רסיסים על הרצפה. הנה אתם יכולים לראות, אנחנו רואים פה חלקים מרקטה. כן, תיזהר בבקשה גם אתה, רואה שאתה בלי כסדה, בלי שום הגנה עליך, אז בכל זאת רסיסים של רקטה. והנה אנחנו כבר מקבלים את התמונה של הבניין שנפגע. אז בוא ספר לנו קצת יותר וגם השם. הנה, אפשר לראות יש שם שריפה שהתלקחה? כן, ממש. או רק השם? יש פה השם, אבל אפשר לראות, הנה, את ה... עד כמה שיכולים לראות את הבניין שנפגע. עוד אחורה, חברים! אוקיי, אז פגיעה ישירה. כן, אתם יכולים לראות, שתי קומות לפחות שנהרסו, שתי קומות שנהרסו. והשאלה, האם היו אנשים בבית כרגע צוותים? בדיוק, יש כבר חילוץ מבפנים? אז זהו, כרגע, הנה, אנשי מגן דוד אדום נמצאים פה, הם מבצעים סריקות בבניין. הנה כרגע עודד, הקרוז של ראשון, כל מי שנפגע להגיע אליו, כלב אחד חולץ, זה בטוח, תודה לאל, לפחות זה. אתם תושבי הבניין? כן, הכלב בסדר. זה כבר לפחות מרגיע. ממשיכים כוחות הכיבוי לעשות סריקות. אוקיי, אנחנו מנסים למקם טוב יותר. יש תושבים. תמשיך לתאר לנו מה אתה רואה, כי התמונה קצת השתבשה לנו שם. יש הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד בלגן מתחת לאותו בניין. לא, אלו לא התמונות מראשון לציון. מראשון לציון אנחנו רוצים לקבל, שוב ננסה לקבל את התמונות הישירות מהפגיעה בבניין בראשון לציון. לפי מה שאתה מתאר, לירן, שתי קומות בבניין הזה נפגעו, מנסים להבין אם בשלב הזה יש גם פצועים. אני רואה שתי קומות. אנחנו עדיין לא יודעים על פצועים, הם עדיין ממשיכים בסריקות, אבל אם תראי כאן, הנה שי, כאן את המצלמה, כאן אנחנו רואים חלקים מהרקטה שנפלה ממש על הכביש. יש פה כל כך הרבה אנשים, המשטרה עכשיו מנסה תוך כדי להרחיב. כן, וכדאי מאוד להתרחק מחלקי רקטות, מנפלים או רסיסים. אוקיי, הדיווח הראשוני אני יכול להרגיע, מיכל, ממגן דוד אדום, אנחנו שמענו כרגע. כרגע הם לא יודעים על פצועים באירוע הזה, אבל שוב, זה עדיין הדיווח הראשוני. אנחנו יודעים שכוחות מגן דוד אדום עדיין עושים סריקות. ושוב, עד כמה שנוכל לראות, פה הכביש באמת, אנחנו רואים לא מעט רסיסים וארץ, אבל עיקר הפגיעה היא בבניין הזה, שתי קומות שממש... ככה אנחנו רואים, נהרסו לחלוטין. הנה שי, אנחנו נוכל קצת להתקרב. אולי יש שם איזה שכן שיכול לספר? שכן, אחד האנשים שמתגוררים בבניין הזה, בניין בין כמה קומות? שתיים? או יותר? יש פה כל כך הרבה אנשים. מיד נאתר פה את אחד השכנים. כן, בינתיים נשמע שיש הרבה מאוד המולה, הרבה מאוד אנשים יצאו החוצה אחרי הנפילה שם ב... מרכז ראשון לציון, הרבה אנשים יוצאים החוצה, לא מומלץ אגב, אבל ננסה אולי להבין מיושבי הבניין, אם הכל בסדר, אם צריך לפנות שם פצועים. אולי אנשים ש... אולי אפי יוכל לתת לנו קצת יותר מידע. כן, בטוח... דבר אחד בטוח, מיכל, ממד, אין פה, אלה בניינים מאוד מאוד ישנים. אפי בר פה ממגן דוד אדום, קודם כל עדכון שלך, מה אנחנו יודעים על האירוע הזה מבחינת נפגעים? נכון לרגע זה אין לנו עדיין נפגעים בידיים, הייתה פה איזושהי מבוגרת שקצת לא הרגישה טוב, אבל המשפחה שלה לקחה אותה מכאן. בינתיים זה המצב, כמו שאתם רואים יש פגיעה ישירה במבנה, נזק רב, הרס רב, אנחנו עדיין בודקים וסורקים. תודה רבה אפי. בעיקר מבקשים מהתושבים פה להתרחק, אלה מבנים מאוד מאוד ישנים. אדוני, אתה גר פה? לא, אני... שמעתם את הפיצוץ? כן, שמענו. מה בדיוק היה? פיצוץ חזק. מבנים מוגנים? היה לכם לברוח? כן, ברחנו לכיוון הזה. מאוד חזק היה, פיצוץ בום כזה. יש פה, אתה יודע, אנשים, שכנים, התחלתם... אין מושג, אני גר למטה, אבל ראיתי את הפיצוץ, באתי לפה. כן. אוקיי, אז... אנחנו מתקשים קצת לשמוע אותך לירן, אז פגיעה ישירה בבניין בראשון לציון, בניין ישן שאין בו ממד,
אנשים סביר להניח נכנסו להתמגן בחדר המדרגות או באזור מוגן אחר. אנחנו שומעים מנציג מד"א במקום שלא ידוע לו על נפגעים, אבל כן אנחנו רואים את התמונות של ההרס הרב של הבניין, כנראה במזל גדול לא היו נפגעים. ואנחנו גם ראינו איזושהי תמונה ממצלמת אבטחה מאותה פגיעה ישירה בבניין הזה בראשון לציון. הנה הפיצוץ הגדול הזה בראשון לציון, פיצוץ גדול מאוד, עדי הפיצוץ שאנחנו רואים עכשיו על המסך שלנו, פגיעה ישירה בראשון לציון, בבניין מגורים, הרבה מאוד אשן, הנה שידור חי משם, איזה נזק רב. ושעת ערב מתחילים להתקרב ללילה, 9:30 בערב, שעת הפגיעה, סביר שאנשים, רוב האנשים נמצאים בבתים במצב ביטחוני שכזה, הזקות שנשמעות, אנשים שבוודאי היו בבתים, אולי הצליחו לברוח מהר החוצה או למקום אחר מוגן יותר. כרגע נציג מד"א אומר אין נפגעים. ולירן חוג'נוף שלנו אוסף שם פרטים. אנחנו רואים את האשן שמתאמר והקריסה של שתי הקומות האלה שם בבניין, והפעולות כרגע של לסרוק של הצוותים במקום שעולים, נכנסים כדי לסרוק, שאין פצועים ואין נפגעים. כן, אישה אחת מבוגרת פונתה לקבלת טיפול, אולי גם נפגעת חרדה, אבל כרגע זו תמונת המצב, אלו התמונות הישירות שאנחנו מקבלים מהפגיעה הישירה בראשון לציון לפני כ-10 דקות. לירן, אתה שומע אותנו עם עוד פרטים שאתה יכול להוסיף? אני שומע, כן, אני שומע כל הזמן, עדיין ממשיכים כאן בסריקות, נגיד כל הזמן. כן, גם אנחנו נתרחק קצת, אתם רואים עדיין את העשן, אנחנו מעריכים אותו, אנחנו גם מאוד מעריכים אותו. חדד לנו את התמונה, יש איזושהי סכנת קריסה לבניין הזה? בניין מאוד אין ישן? אין סכנת קריסה. תראי, בניין מאוד מאוד ישן. כן, הנה, נתרחק לבקשת המשטרה, עוד שנייה. הנה, עכשיו, תראי, מה שאני כן יכול לראות בעין, ואתם לא רואים, כוחות פיקוד העורף כל הזמן הם נכנסים עם תאורה לתוך הבניין, מנסים להעיר לראות האם היו דיירים בתוך שתי הקומות האלה. להגיד לך אם יש סכנת קריסה, תשמעי, הבניין הזה נראה כאילו באמת הוא עומד ליפול, כי הוא בניין מאוד מאוד ישן, בכלל זו שכונה ישנה כאן בראשון לציון. אזור רחוב אברמוביץ', זה מה שאנחנו רואים, וכל הזמן מרחיקים אותנו כאן כמה שיותר. שוב, אנחנו לא יודעים על נפגעים, וגם למד"א אין נפגעים בידיים. אני יכול לספר לך על הריח, אנחנו מריחים פה כל הזמן את הריח המאוד מאוד חריף שיש. עודד, אנחנו יודעים האם יש נפגעים? שוב, עשיתם סריקה כבר? כרגע הסריקות עדיין בעיצומם. כוחות החילוץ פורצים לדירות על מנת לזכות את הזירה כדי לבדוק שאין עוד נפגעים בדירות עצמם. אנחנו עדיין בשלבים הראשונים של האירוע, אנחנו מכילים אותו. כרגע אנחנו מטפלים בנפגע אחד במצב קל, נפגע אחד במצב קל. אני מניח שבהמשך זה עוד יכול לטפס ואנחנו נעדכן בהמשך. נפגעת במצב קל זה מהאירוע של, אתם יודעים, פגע ברסיס, או שזה היא בקל כי היא נכבלה, או... ככל הנראה מדובר באיזשהו רסיס או משהו דומה לזה, זה עדיין האירועים הראשונים. אנחנו נעדכן בהמשך ברגע שאנחנו נוכל. תודה רבה. כן, זה עודד אחראי על מפקד כוח מד"א בראשון לציון. היינו אצלם בתחנה, התארחנו אצלם באמבולנסים, והם ממשיכים כמובן כל הזמן בסריקות. כלומר, לירן, בשלב הזה מבצעים, כן, בשלב הזה בעצם מבצעים סריקות כדי לזכות את הזירות, כמו ששמענו, כאשר עדיין יש חשש שיש דיירים שנמצאים שם, ואנחנו רואים את האשן המאוד סמיך הזה שגם יוצא החוצה וגם כנראה נכנס לתוך הדירות, וצריך באמת לעשות את הסריקות ולבדוק שאין אף אחד בפנים, שכולם בחוץ, שכל הדיירים בחוץ. אז עדיין יש חשש שיש אנשים בפנים, אולי לכודים.
כמובן, זה חשש שלא יודעים לשלול אותו כרגע, מכיוון שגם הדיירים האחרים שמתפנים מהקומות לא יודעים להגיד האם היו דיירים בשתי הקומות האלה שאנחנו רואים שנפגעו. מהדירות האחרונות אנחנו יודעים שמוציאים כל הזמן את הדיירים, מחלצים אותם, מהדירות הסובבות כמובן אני מדבר. הנה אני רואה שוב את כוחות מגן דוד אדום יוצאים כל הזמן מהבניין, גם הם לא ממש יכולים להתקרב, מי שנמצאים הם רק כוחות הכיבוי ואנשי פיקוד העורף שסורקים כמובן בזהירות רבה את הזירה. אנחנו גם רואים את אותו פנס, את אלומת האור החזקה הזאת, כשהם סורקים בפנים את הדירות כדי לראות שאין לכודים, פורצים את הדירות, את דלתות הדירות. אנחנו רואים ממש את ההבזקים האלה של האור שדיברת עליהם קודם. כן, ממש כך מיכל, כל הזמן האנשים כאן יוצאים. מבקשים פה כל הזמן מהאנשים ללכת אחורה. אתם רואים את מה שקורה על הריסות, אני אתאר לכם מה קורה מאחוריי. יש פה לפחות 150 איש, כל תושבי השכונה, כולם יצאו החוצה, כולם נמצאים כאן. זה בהחלט מפחיד, אני לא רוצה לדעת מה קורה אם תהיה פה עוד אזעקה, כי אין פה באמת איפה להסתתר. זה באמת מבנים מאוד מאוד ישנים, שלא לדבר על, כמובן על ממד. הנה עכשיו מתחילים להביא את האלוקה. כן, יש שם נפגעת אחת, נכון? כרגע, בשלב הזה, נפגעת אחת שפצועה קל. זה מה שאנחנו יודעים על אותה נפגעת מבוגרת, כן, שכנראה נפגעה מרסיס, כמו שאמרו לנו גם אפי וגם עודד מתחנת מגן אדום בראשון לציון, הם התקנו אותנו מקודם. זה מה שאנחנו כמובן שמענו. כרגע תכף גם ינסו להביא אותה. האמבולנסים לא כל כך יכולים להתקרב, כי יש כאן באמת המון המון אנשים, אבל מה שאתם רואים באמת זה הערב, ככה נראית כמובן הפגיעה הישירה הערב בראשון לציון. מיכל, תודה רבה לירן על הדיווח שלך, משם אתה אוסף עוד פרטים, תעדכן אותנו עוד בהמשך, תודה בשלב הזה. ורוצים לחזור גם אליכם, דוב גילר ואיציק זוארץ, אתם נמצאים שם עם אחד מראשי המועצות בדרום, יחד איתכם. נכון, זהו תמיר עידן, ראש המועצה האזורית שדות נגב, ששמונה מיישוביו נמצאים עד 7 קילומטר מעזה, פונו, שמונה יישובים אחרים נשארו. שלום תמיר. שלום. וקודם כל צריך לברך אותך על זה שממש עכשיו קיבלת את הוואוצ'ר, נקרא לזה ככה, לחדרי המלון של התושבים שלך שמפוזרים. רק באופן חלקי. כן, אבל כבר היה שווה הרעיון הקודם שעשיתי, נראה מה יצא מהרעיון שלכם. אז קיבלנו תוך כדי רעיון את הוואוצ'ר של המקדמה. צריך להגיד עוד פעם, אנחנו באים הרבה בטעות לבתי המלון, יש פה בתי מלון שפשוט פתחו את הידיים, קיבלו אותם עם שטיח אדום, וכל השבועות האלה מערכים את האנשים בפול קפסיטי בלי לקבל שקל. בטבריה, סליחה, בנתניה, ים המלח? ים המלח, באילת, כמעט בכל הארץ. וחלקם אומרים, בואו עד פה, אנחנו צריכים איזושהי התחייבות כספית מכם, אני לא יכול לחתום עליה, כי לא קיבלתי אפילו התחייבות כספית, לא לדבר על מקדמות. שבועיים וחצי אחרי, הגיע הוואוצ'ר כאן. הגיע הוואוצ'ר של 7 מיליון, מתוך אני מעריך בסביבות 30 מיליון שהוצאנו עד עכשיו. אני מקווה שזה יהיה סמן לבאות, שנוכל לקבל את הכסף בזמן, לשלם בזמן, ולתת לתושבים את המקום. בסוף הם לא בנופש. הם בסוג של מחנה פליטים שנראה אולי קצת יותר טוב. ואתה מפרפר בין כל הערים האלה, אמרנו נתניה. לא הצלחתי להגיע לכולם, אבל כן, אנחנו מגיעים כדי לדבר קצת, כדי לשמוע קצת, להשמיע קצת, לחבק את האנשים. בכל זאת עברו פה מאורעות לא פשוטים, היום גם שמענו, הייתה פגישה עם חבר קיבוץ הלאומים, הם סיפרו סיפורים פשוט מזוויעים, שאנשים שהיו 18 שעות בתוך הממד, אנשים החזיקו, אבא אמר לילדים, אחד הסיפורים בלי שמות, תחזיקו את הסכינים כי אני מפחד, 3 ילדים עמדו עם סכינים, 18 שעות, בלי שירותים, צריכים בתוך בקבוק, לא היה אוכל, פחדו לצאת החוצה, 18 שעות, שמרו את המחבלים, דופקים על הדלתות, יורים על החלונות, אבל צריך להגיד ברוך השם בהלאומים, נס גדול ו... לוחמה הירואית, הירואית של החברי כיתות הכוננות. בקיבוץ הלומים נרצחו כל העובדים הזרים ברפת. נטבחו 19 עובדים זרים באכזריות מטורפת. יש סרטונים, אני לא מצליח לראות אותם. ופשוט אחרי זה גם הגופות נשרפו, חלקם נלקחו בשבי. ראו אותם, אנחנו רואים אותם בסרטים, ככה שמים להם זיקולים על הידיים ומעמיסים אותם. אני חושב שהייתה להם כוונה לפגוע בחקלאות והם עשו את זה. בזה הם קצת הצליחו, החקלאות פה עכשיו קורסת בעוטף עזה, כי לא ניתן להשקות, לא ניתן לזרוע, לא ניתן לכתוב שום דבר. ולדעתי זה היה מכוון,
הקיבוץ חטף מהלומה יותר רגשית, אנשים שם חוו טראומה מאוד מאוד גדולה, אבל קבורה מאוד מאוד גדולה. גם בקיבוץ סעד, שלפחות 100 מחבלים שם פשטו, לא הצליחו להיכנס דרך השער הצהוב. אז אנחנו ראינו את המפות שנמצאו על הגופות של המחבלים, שבהם היה כתוב הוראות מפורשות הקיבוץ סעד, הקיבושו של קיבוץ סעד, ואפילו עם פרטים יותר, ואם תרצו אחרי זה נגיד אותם, אבל חבל להגיד אותם בשידור. הם ניסו להיכנס מספר פעמים ולא הצליחו, עטפו אותם כיתות הכהנות וצהל שהיה במקום אחרי שהגיע אחרי כמה שעות, והיום הם התבשרו שבגלל שלא חדרו לקיבוץ שלהם, אז הם גם לא יקבלו את המענק מביטוח לאומי, כי רק מי שחדרו פיזית לתוך היישוב. כלומר, היו 100 מחבלים על הגדר, הם לא הצליחו, אפילו לא אחד מהמחבלים יצליח לעבור את השער הצהוב, אז הם לא יקבלו את המענק של קיבוצים שכן חדרו למחבלים. כן, וזה עצוב. מה עם מענק על אומץ לב בקרב? לא, אבל אני אגיד לך למה זה עצוב, כי הם צריכים עכשיו את הכסף הזה. הקיבוצים האלה והיישובים גם מסביב. אני קודם כל מרכין ראש בפני שכננו, וגם כל, אני רוצה להזכיר פה את אופיר ליפשטיין חברי, זיכרונו לברכה. והקיבוצים לידינו חטפו מכה הרבה יותר גדולה מאיתנו. אבל הקיבוצים עכשיו לא מייצרים, המשק לא מייצר שום דבר, מחזור אפס, וצריך לשלם משכורות, וצריך לקנות דברים לאנשים, זה קיבוצים שמבוססים מבחינה כלכלית, אבל הזמנים, הזמן שעובר מכניס לנו לצרה מאוד גדולה. יאללה, תהיו לארג'ים. בואו, תהיו לארג'ים, בואו, אתם חפשים עכשיו את ה... המחבלים? בדיוק, בדיוק, וזה כואב וזה עצוב לי הדבר הזה. אוקיי. שיהיה בהצלחה, בניווט הדרך קדימה יש עוד הרבה שנים עד שהכל ישתקם. כן, והתושבים לפחות לפי שעה לא כל כך רוצים לחזור. כן, זה המסר, רק אם אפשר משפט אחרון למי שרואה אותי, ואני מקווה שראש הממשלה והקברניטים רואים אותי, אני אומר לכם בשם חבריי, בשם התושבים, תקבלו את כל הזמן ואת כל הגב שצריך. אנחנו לא נקבל פחות מעזה ללא איום על העוטף, אנחנו לא רוצים יותר עוטף, אנחנו רוצים להיות חלק ממדינת ישראל ללא מיגון, זה המסר, תקלטו אותו עמוק עמוק עמוק, כי בלי זה אנחנו לא נעשה פה שום דבר. תמיר דן, ראש המועצה האזורית שדות נגב, תודה רבה. תודה רבה לכם, ערב טוב. תודה גם לכם, דובי. רוצים לחזור לזירת הפגיעה הישירה בראשון לציון, לירן חוג'יינוף, עוד עדכונים שלך, כשהמשטרה קוראת עכשיו לכל האנשים שמתקהלים באזור בזירת האירוע לעזוב את המקום מיד, לחזור לבתים שלהם, זה מקשה מאוד, מפריע מאוד למשטרה בטיפול ובניהול האירוע הזה. אין ספק, וגם הם מתקשים להתפנות בכל זאת. זה מה שקורה כאן בשכונת רמת אליהו בראשון לציון. יש פה, אתם רואים את הפגיעה הישירה, אבל ממש מאחורה יש לפחות 150 איש בשני הצדדים של הרחוב. הודעה עדיין מרגיעה, במד"א עדיין מעדכנים כרגע רק על אותה פצועה אחת קל. אבל הם עדיין ממשיכים בסריקות כפי שאתם יכולים לראות עם הפנסים. הנה הם כבר, אנשי פיקוד העורף כבר נמצאים בתוך הדירה. אני רואה פה גם את ראש העיר רז קינסליך שהגיע לכאן. הם סורקים כל הזמן את הרחוב. ולא מוצאים בינתיים אנשים, נכון? ומוציאים עוד דיירים. לא, לא, כרגע לא. כרגע כל לא. כל הדיירים בשלב הזה, לפי מה שאנחנו מבינים, כל הדיירים בחוץ כרגע. לפי הבנתך. כל הדיירים מהבניין בחוץ, כן, הם הוציאו אותם, סרקו את כל הקומות, אין עוד דיירים, אבל עכשיו מה שעושים זה את הסריקות בתוך המבנה עצמו. הנה אתם רואים את אנשי פיקוד העורף, אפילו מעט ככה מתחילים לפנות את האבנים שמפריעים. כן, אנחנו רואים עד כמה שאפשר לראות מתוך הדירה, הנה, זהו הכיסא, זה ממש על הסלון. כן, הרס, הרס רב, הרס גדול מאוד. כן, ואנחנו מקבלים עוד התראות עכשיו, צבע אדום באשדוד. שוב, אזעקת צבע אדום עכשיו באשדוד, כ-20 דקות אחרי המטח האחרון לאזור המרכז, ראשון לציון. אזעקות עכשיו גם באשדוד. ושוב, הקריאה לציבור האנשים הרב שמקיף אותך שם, לחזור הביתה, להתרחק מהזירה, וגם כמובן לא להיות חשוף בשלב הזה לעוד אזעקות צבע אדום באזור הזה, אז להיכנס בחזרה לבתים. כרגע אנחנו מבינים שבגזרה של חלירן, אישה שנפגעה משברי זכוכיות וגבר שנפגע מרסיס, זה באזור שלך, ואזעקות לכיוון אשדוד. עכשיו אזעקות צבע אדום באשדוד ובניצן. ברקע התמונות שאנחנו מקבלים, המצלמה שלנו מלווה אותך שם בזירה ליד ראש העיר, ראש עיריית ראשון לציון. נכון, נכון. כאן לידי נמצא רז קינסליך, ראש עיריית ראשון לציון. אדוני ראש העיר, קודם כל אני רואה שחזרת מהאזור הפגוע. קודם כל, מה אתה יכול לעדכן אותנו שקרה? כרגע אני יכול לעדכן שבנס יש כאן נפגעים קל, חתך בראש.
מרסיסים. האנשים, רוב הבניין, נשמע להורות והיה ממש במקלט הציבורי שכאן ממול, ובנס, כמו שאתם רואים, אין נפגעים קשה, נפגעים קל מרסיסים. שכונת רמת אליהו, שכונה לא פשוטה בדרך כלל. אנחנו רואים פה את הבניינים המאוד ישנים, אין להם מן הסתם ממד בפנים. יש פה, איפה המקלט הכי קרוב? מקלט ממש פה ממול, איפה שאתה רואה שם את האנשים. אתם יכולים ללכת לראות אנשים שעדיין במקלט, שגם חלק מהבניין הזה, חלק מהבניין הזה. ראשון לציון חוגגת 141 שנה, כמו כל מדינת ישראל. לא כל הבניינים יש בהם את המקלטים. בשביל זה פתחנו לציבור את המקלטים הציבוריים, פתחנו את הבתי ספר, את המתנסים. כל מקום שיש מרחב מוגן בשכונה הזאת נפתח, ואנשים נמצאים גם עוד לפני הזעקה. יש פה משפחות שישנות במרחבים הציבוריים, וזה הציל את החיים. אתה יכול להתקן אותנו, האם כל הדיירים כאן פונו כבר מהדירה? כל הדיירים פונו מהדירה. כרגע עדיין סורקים שבטעות לא נראה משהו, אבל כרגע נראה שיש רק נפגעים קל. בוא נדבר רגע על ההחלטה שלך לעניין הלימודים. לפני יומיים החזרתם את הלימודים, אתם יכולים להחזיר אותם במבנים מוגנים. אתמול החזרת והחלטתם, אין לימודים פרט לחינוך המיוחד, גם מחר אין לימודים. מחר, היום החלטנו שאנחנו פותחים רק את הגנים הציבוריים, איפה שיש לנו מקלוט ב-100% לכל ילדי הגן. כן, אתה רואה את ההחלטות, למה קשה מאוד לקבל את ההחלטה אם לפתוח. נכון, פיקוד העורף אומר, אנחנו פותחים, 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 אבל בסוף בשטח אנחנו רואים שראשון לציון היא העיר שמטווחת הכי הרבה מהערים הצפוניות. יש לנו את האירועים האלה במבצע הקודם, לא במלחמה, במבצע הקודם, ממש בשכונה פה ליד, היו לנו שתי נרצחות. אנחנו הולכים על השמירה המקסימלית עבור הילדים שלנו, ואני יודע, יש הורים שפחות אוהבים את זה, יש הורים שיותר אוהבים את זה. אני כראש עיר אעשה הכל עם הביקורת הציבורית, ככל שאני יכול לשמור על הילדים שלנו. תודה. תודה רבה. כן, אלה הדברים של ראש עיריית ראשון לציון רז קינסליך, שנגיד, אני מוכרח לומר, שמעתי לא מעט ביקורת. כן, אומר דבר מאוד חשוב בעניין המקלט הציבורי, כלומר, האנשים מתוך הבניין הזה, תוך משמעת עצמית, וכל הכבוד להם, מצילת חיים, בעצם הלכו למקלט הציבורי שממול, הספיקו להגיע אליו בזמן. מזל גדול מאוד. הספיקו, נכון, אבל כולם, תחשבי, אנשים מבוגרים שנמצאים בקומה השלישית, להגיע עד ככה, במקרה הזה, זה הבניין האמצעי שבתוך כל בניין הרכבת, אז באמת ככה הם אולי הספיקו להגיע, אבל לא כולם כל הזמן ברחוב מספיקים להגיע. שוב, זו שכונה מאוד ישנה, שכונת רמת אליהו בראשון לציון. זו שכונה שאפילו אמורה להיות פינוי-בינוי, אומר לי כאן מחברי מועצת העיר, סגן ראש העיר אסף דאבול, כן. שנמצא כאן איתי. אתה יודע, הנה, בוא אולי כבר נשאל אותי. אסף, אם אתה יכול קודם כל להתקן אותנו, אתם יודעים להגיד עד כמה כולם הצליחו לברוח בזמן למקלט? כי המקלט הוא לא כזה קרוב. רוב האנשים ברחו למקלט, לצערי גם מקלוט אין מספיק, הרי אף אחד לא נערך. הציבור מבקש בראשון לציון מיגוניות, וכמובן אין מיגוניות, העבירו אותם לאשקלון, לכל מיני מקומות אחרים, ובטח לא לראשון. אבל בגדול, הציבור נשמע להורות, ובאמת אני שמח. ברוב הציבור כאן הוא או עולים חדשים, או אנשים מבוגרים מאוד שקשה להם להתנייד אפילו עד דקה וחצי. וקשה בכל אופן, ואני מקווה שכמה שפחות נפגעים. ברוך השם, זה מה שקרה כאן. אז באמת? מזל גדול. רבותיי, שם למעלה, תעשו כבר את העבודה, די, כנסו, תנקו את השטח. אין כוח לאנשים כבר, אין באמת כוח לאנשים. כן, מיכל, אלה הדברים גם של אסף דאבול, סגן ראש עיריית ראשון לציון, שבינתיים בשטח כל הזמן ממשיכים. אנחנו כן, כמובן רואים... כן, נקווה מאוד שימצאו להם לפחות... אנשי פיקוד העורף. כן, לאנשים האלה פתרון ללילה הזה, כי אין בית לחזור אליו, גם זה חשוב. לירן, תודה רבה לך על הדיווח משם. חיים גולדיץ', אנחנו אליך באשדוד, גם שם. אזעקות צבע אדום בדקות האחרונות. כן, מיכל, לפני ממש דקות אחדות, אזעקת צבע אדום כאן בעיר אשדוד. שמענו עירות אחד לפי עיריית אשדוד, מהמידע שהגיע לנו עד עכשיו. אין נפילות בעיר אשדוד, רקטה אחת יורתה מעל העיר אשדוד, ללא נזק וללא נפגעים. זה הדיווח נכון לעכשיו, מיכל, אני חוזר. רקטה אחת יורדה מעל שמי אשדוד, ללא נזק וללא נפגעים. תודה רבה, חיים. ובכל יום
רשימת הנרצחות והנרצחים מתארכת יותר מ-1400 עד כה, ואלו השמות והפנים שהותרו היום לפרסום. הותר לפרסום שמו של חלל צהל, רב סמל מתקדם מילואים זיו דדו, בן 36 מרחובות, גדוד 51 גולני. שמות נרצחים שזוהו והותרו לפרסום: לילך קיפניס, בת 60 מבארי, רעייתו של אביתר שנרצח גם הוא. רבקה בן חורין, בת 74 מניר עוז. אביב ורטיים, בן 57 מכפר עזה, בעלה של דורית ורטיים שנרצחה גם היא. אמרם אלון טולדנו, בן 54 מסדרות. מאיה בן דוד, בת 48 מכפר חיים. שחף קרייף, בן 17 מגילת. נויה שרעבי, בת 16 מבארי, אחותה הגדולה של יהל בת ה-13 שנרצחה, ביתה של ליאן שנרצחה, אביה ודודה חטופים. חווה בן עמי, בת 78 מבארי. יזהר חג'בי, בן 66 מיחיני. אליהו אורגד גולדברג, בן 72 מכפר עזה. שמות נרצחים במסיבה ברעים שזוהו והותרו לפרסום: איזבלה גנדלין, בת 27 מאשדוד, מתן קידו אל מלם, בן 42 מדימונה, עומרי אחרק, בן 26 מאליכין, אילן אברהם, בן 57 מבית אריה. יהי זכרם ברוך. יהיה זכרם ברוך. אנחנו חוזרים לעוד עדכונים שלך, אליאור, עם דברים שאומר סלאח אל-ערורי, מספר 2 בחמאס, על הפגישה שלו אתמול עם נסראללה. נכון, אז קודם כל סלאח אל-ערורי מאשר שהפגישה הייתה אתמול לדבריו, ועד עכשיו לא ידענו עד מתי בעצם נערכה אותה פגישה בין ערורי, נסראללה וזיאד נחאלה, מזכ"ל ג'יהאד האיסלאמי, סליחה, והיא נעשתה בבירות. עכשיו, מה שמעניין זה מה שהוא אומר. הוא אומר שבעצם הוא מדבר עם נסראללה על אופקי המערכה ועל היכולת של חמאס וחיזבאללה לעבוד ביחד במלחמה הזאת, בעצם משלבים ידיים. כאשר הוא אומר את זה לרשת אלמנה, רשת הבית בעצם של חיזבאללה, בריאיון שהוא מקיים בשידור חי, אבל ריאיון טלפוני, לא בפניו. תודה רבה, אליאור. רוצים לחזור לזירה, זירת הנפילה, פגיעה ישירה שם בראשון לציון, לירן חוג'יינוף, מה קורה שם עכשיו? כן, אנחנו יכולים לעדכן, מיכל, בזמן שאתם רואים את המשך החילוץ, על שלושה פצועים באירוע הזה, כולם במצב קל. אגב, אחת הנפצעות שנפצעה קל מרסיס בכלל לא הייתה בבניין הזה, אלא אם שי הצלם ייקח, נעשה את הסיבוב, אלא היא הייתה בבניין הזה, הסמוך, יש קצת חושך, לא רואים הכל, אבל כל התריסים פה גם כאן, יש הרס רב לבניין שנמצא ממול, כאן היא נפגעה מרסיסים, כדי שתבינו את עוצמת הפגיעה של הרסיס פשוט שאף לכיוון של הבניין השני. אז שלושה פצועים קל באירוע הזה בראשון לציון, בלי ספק בכלל להסתיים. והרבה מאוד אנשים שם נשמעים סביבך, למרות הקריאה המפורשת של המשטרה לפנות את הזירה. אז גם אנחנו מכאן מצטרפים לקריאה הזאת לפנות את הזירה מהציבור שנמצא שם. לירן, תודה רבה על הפרטים והדיווח משם. זהו, אנחנו סיימנו כאן את חלקנו, מיד יהיה כאן אסף ליברמן עם תוכנית מיוחדת של זמן אמת. קודם עדכונים שלכם, דוב גילר, איתי בלומנטל ואיציק זוארץ, אתם בעוטף. שיהיה לכם ערב שקט שם. גם לך, מיכל, תודה רבה. איתי בלומנטל, אולי סיכום של הערב הזה, ראינו לפנות ערב את התקיפות המסיביות על תת הקרקע, על מה שנראה כמו מנהרות עמוקות.
וגם את הארטילריה וגם את המתחים עכשיו שנורו לעבר מרכז. כן, ממש תוך כדי שאנחנו מדברים אנחנו שומעים מסוק קרב שנמצא כאן מעלינו, ולפני זה שמענו תקיפות משמעותיות של צה"ל בצפון הרצועה ובמרכז הרצועה, גם ארטילריה של תותחנים וגם פצצות של מטוסי קרב. אנחנו כן יודעים להגיד היום, גם אחרי ההצהרה של דובר צה"ל, שמה שהותקף זה גם תוואי תת-קרקעי, קרי מנהרות. ראינו את ההרס הרב ברצועת עזה, כאשר תשתיות שלמות פשוט קרסו פנימה. אנחנו מדברים על כבישים, על מדרכות ועל מבנים, בגלל אותו מרווח תת-קרקעי, מקום שבו היו מנהרות. ואולי צריך להגיד שמדובר בתקיפה משמעותית מאוד, שלא ראינו כדוגמתה בימים האחרונים, תקיפה שהשאירה הרס רב בתוך רצועת עזה, בעיקר בעיר עזה וגם בצפון הרצועה באזור ג'באליה. ואלה התגובות על התקיפה המשמעותית הזאת? אז אני לא יודע אם אלה התגובות, אבל אנחנו כמובן שראינו כבר בשעה 7 בערב, אחרי התקיפות הללו, הודעה חריגה מאוד של פיקוד העורף. בהתחלה כל תושבי העוטף נקראו להיכנס מיד למרחבים המוגנים, אבל זמן קצר לאחר מכן, כנראה בגלל תקלת אנוש, ההודעה הזאת משתנה, והנחה לתושבים הייתה להישאר סמוך למרחבים מוגנים. כנראה כבר אז הבינו שבגלל התקיפה המשמעותית היום, יש צפי לירי נרחב מרצועת עזה לעוטף, וגם מעבר, כמו שממש ראינו לפני זמן קצר. איציק זוארץ, היום הזה התחיל באיזה תקווה שאולי פומפמה מכיוון קטר, אולי גם הציות של צחי הנגבי ראש המל"ל תרמה לעניין הזה שיהיה משהו עם החטופים בינתיים, אתה יודע, אולי יהיו הפתעות בהמשך. עוד התקווה הזאת לא התממשה. תראה, בשורה התחתונה לא קרה שום דבר. השעה 10:12 בלילה, אנחנו לא שומעים איזה משהו חדש על עניין החטופים. ראינו שני גלים, כרגע זה לא קורה, אני מניח שיש מגעים, אבל בכל זאת יש איזושהי תחושה שמשהו יותר חריג ממה שראינו בימים האחרונים כן מתרחש כאן. תקיפות שהן קצת יותר מסיביות, אתם איתי פה, אתם שומעים. אתם שומעים את הארטילריה מאוד חזקה. זהו, ואם את הארטילריה היינו שומעים בימים האחרונים, אתה יודע, פעם בשעה איזה פיצוץ כזה, אז עכשיו אנחנו שומעים ממש כל כמה דקות פיצוץ אדיר וכזה מתגלגל של כמה פצצות, וגם את המתחים הנרחבים וגם את ההוראה של פיקוד העורף, משהו מתרחש, אולי נדע יותר בשעות הקרובות. חברים, שיהיה שקט, אליך, אסף לירמן עם זמן אמת.